אני הולך לככה לפי הרצף של הסיפור של אבא. אבא יתחיל עם הגיאופוליטיקה, עם הגיאוגרפיה, עם השינויים הפוליטיים באזור של מזרח אירופה, גם כי זה עיקרון שהוא חשוב בשביל להבין את ההיסטוריה המשפחתית שלנו, אבל לא פחות חשוב להבין איך מה שכולנו קראנו בספרים כשהיינו בתיכון, איך בסוף הוא השפיע על הבן אדם הבודד, על הילד והאבא והסבא הבודד, איך זה השפיע אם קו הגבול עבר מטר ימינה או מטר שמאלה וגזר אנשים לחיים או למוות. אבא ידבר אחר כך על החיים בעיירה היהודית, שאני חושב שמכל הדברים זה הגילוי הכי משמעותי שלי בתקופה האחרונה, או ליתר דיוק האובדן הכי משמעותי. אני חושב שכבני נוער, האתוס של אובדן והשמדת העיירות היהודיות, לא כבני אדם, אלא כתרבות של כמעט 1,000 שנה, היא לא מספיק נוכחת, ואנחנו מנסים מעט להנחיח את מה שהיה שמה ועבד לנצח. אבי ידבר אחר כך על כל הנושא של השמדת יהודי העיירה שלו, שלמעשה נמחקה כליל. אבא יסו טיפה מהסיפור המשפחתי הקרוב, וידבר על שואת יהודי אוקראינה, במסגרת מבצע ברברוסה, נושא שלא מספיק בא לידי ביטוי, ואבא רוצה להביא לכם איזושהי טעימה קטנה מהנושא הזה. אחר כך אבא יגע כמובן בסיפור ההישרדות המשפחתי, וספציפית גם סיפור הגבורה של סבא. בסוף גם חשוב לנו שכולנו נזכור שהיה אדם בשם אליעזר מנדלוביץ', מה שהוא עשה. אחר כך אבא ידבר על הסיפור המשפחתי הרחב יותר, בהקשר גם של שואת יהודי הונגריה, וגם כאן אנחנו נדבר על אושוויץ. אבא יגע בקצרה בסיפור עלייה לארץ, והנקודה האחרונה שאבא ידבר עליה הוא הנושא של החזרה, החזרה לסלובקיה, ובהמשך גם החזרה לאושוויץ, שהוא נוגע בנקודה מאוד עמוקה, והיא בעצם עיצוב הזיכרון. שזו הסיבה שאנחנו כאן, בסוף אנחנו מעצבים את הזיכרון שלנו, של הדורות הבאים שלנו, וזו המטרה העיקרית שאנחנו נמצאים כאן, עיצוב הזיכרון. אני אמנה בדקה הקרובה כמה כללים שיאפשרו לנו באמת לכבד את האירוע ולשמור על מסגרת נאותה. קודם כל אני אמרתי לאבא, אבא למרות שהוא סלובקי הוא יקה בעצם, והוא מאוד מאוד מקפיד על זמני, ואני אמרתי לאבא, אבא, קח את הזמן, קח את כל הזמן שבעולם. קודם כל... בחודש האחרון הזה, אבא שבוע אצל האבא. לאט לאט להתרשם, זה חשוב מדי בשביל למהר, אבא מטבעו הוא ממהר, אז לא לדאוג, זה לא יהיה ארוך מדי. המטרה שלנו, שאבא ידבר כמה שיותר. מישהו, אני שנייה. היא סוגיית המסכים. גמרתי, זה לא, מה, זה הגנאות. אנחנו מאוד מבקשים בכל השם שבקשה לפתוח מסכים, שתי סיבות. הסיבה הראשונה היא קשורה לביטחון מידע, במיוחד ביום השואה יש הרבה מאוד פריצות זדוניות והעלאה של תוכן זדוני. כשיש 20 משתמשים בזום, אנחנו יכולים לנטר. אנחנו כבר עוברים את ה-230 כניסות של אנשים, שכמובן צופים בשידור הזה הרבה יותר אנשים, קשה מאוד לנטר, אנחנו מבקשים בכל לשון של בקשה לפתוח מצלמות, והסיבה השנייה שהיא לא פחות חשובה, בסוף אנחנו מנסים כאן לייצר אירוע שהוא אירוע אינטימי. ספי, לשחק, אני חושב שבנהיגה, לא יפתח לסת. אבל מעבר לזה, אנא מכם. הייתי במיוט, סליחה. אז אנחנו מבקשים, למעט מי שבנהיגה, אנא בבקשה, תפתחו מסכים. ואם זה לא מסתדר, אז בבקשה תכבדו אותנו ותצטרפו כשתוכלו לפתוח את המסך. לגבי שאלות, אז מהניסיון שלנו, אנחנו כבר נפגשים בשנה השישית, יש הרבה מאוד שאלות תוך כדי. יש איזה היגיון מסדר לסיפור הזה, ו-95% מהשאלות נענות במהלך הסיפור. ולכן המסקנה שלנו היא בבקשה לשמור את השאלות לסוף. אנחנו מבטיחים לכם, השאלות הן חלק מאוד מאוד חשוב, לפעמים עולים דברים נהדרים ונפלאים בשאלות, תשמרו אותם בסוף, אנחנו ננהל את זה באופן מסודר. באמצעות הצ'אטים. אני לעתים, אם אני מרגיש, שיש נושאים שלא מספיק מלובנים או מורכבים, לפעמים אני נכנס וכותב פרשנויות תוך כדי בצ'אט, אז אתם יכולים להיות ערניים לצ'אט, לפעמים זה עוזר. רק מהמחשבה שקיים. בסוף המצגת אנחנו נשלח אימייל של אבא למי שירצה, יש חוברת זיכרון מאוד מאוד יפה, בעצם שהיא מאוד בממשק עם הערב הזה. אנחנו ננהל מבחינת המצגות, אבא ידבר, אבא הוא נועם נהדר, הוא לא צריך מצגת. יש כמובן חוויה של תמונות ושל מפות ושל דברים שהם רלוונטיים. הרוב יתנהל בעל פה על ידי אבא, אנחנו נעצור בעצם את הרצף פעמיים, נעלה מצגת, אבא קצת יסביר ויתן תמונות על הדברים שהוא דיבר בהם,
ויחזור לדבר. הדבר האחרון, אבא יש לו איזה דלקת ריאות קלה והוא משתעל, אז אנחנו, קודם כל תודה שאתה עושה את המאמץ הזה, ואנחנו מתנצים על השול, יכול להיות שיוצא איזו הפסקה לשתות איזה משהו ולנשום אוויר צח, אז אני מציע שנתחיל. אוקיי, זהו. בכבוד אבא. אוקיי, ערב טוב לכולם, את ההקדמה שמעתם, אז אני אגש ישר לעניין. כמו שספי הסביר, יש כמה וכמה מטרות, לכן למעשה אני צריך להסביר קצת את הרקע של המשפחה. אני מנדלוביץ' משני הצדדים, גם אבא שלי מנדלוביץ' וגם אמא שלי מנדלוביץ', וזה חשוב מאוד לסיפור, כי מצד אחד חלק מהמשפחה שמצד אבא זה הכל סלובקיה, וחלק אחרי זה הפכו גם להונגריה, לעומת זאת של אמא זה פולניה. אם כי המרחק בין שלנו בסלובקיה, המקום שאני נולדתי, שהיירה בשם מזלה בורצה, שזה חלק במזרח סלובקיה, ממש על גבול פולניה, כעשרה קילומטר מהגבול, הסבא שלי, הפולני, כמו שנקרא לו עכשיו, הוא היה גר כעשרה קילומטר מצד השני של הגבול, ולמעשה זה גם שני הסבאים רבאים שלי נולדו באותה עיירה, באותו כפר ששמו היה צ'טיזנה, שזה על ההר, שזה יהיה למעשה על הגבול בין פולניה וסלובקיה. עכשיו, מה זה סלובקיה? סלובקיה בזמן שאני נולדתי היה למעשה חלק ממדינה ששמה היה צ'כוסלובקיה. ואני רק ממש בכמה מילים אגיד, צ'כוסלובקיה נולדה במרכאות בהסכם ורסאי אחרי מלחמת העולם השנייה. זה היה למעשה קובץ של שלושה מחוזות גדולים, אחד זה צ'כיה, שזה למעשה גם כבוהמיה ומורביה, השני זה סלובקיה, והשלישי זה חלק שקראו לו פודקרפטסקה רוס, שזה צורב לסלובקיה ולצ'כוסלובקיה, וזו הייתה המדינה שהייתה. המדינה נולה על ידי ממשל דמוקרטי ביותר, שבראשו עמד פרופסור תומאס גאריג מסריק. אני מניח שרוב הקהל לא זוכר אותו ולא יודע מי הוא, אגב על שמו נקרא הקיבוץ כפר מסריק, אבל חלק אולי זוכרים בעת 29 לנובמבר, מי שהיה פעיל מאוד למען החלטת האום, זה היה שר החוץ של צ'כוסלובקיה, ששמו היה יאן מסריק, הבן של אותו תומאס גאריג מסריק, שהיה אוהב ישראל, עזר במות ישראל. כשמסריק נפטר באמצע שנות ה-30, תפס את לא תפס, קיבל את השלטון סגנו, שזה היה בנש, גם כן היה איש ליברלי, ולמעשה היהדות בצ'כוסלובקיה כולה נהנתה מאוד מליברליות, דמוקרטיות, מחופש, והייתי אומר אולי מאחת המדינות באירופה שהיהודים נהנו הכי הרבה. זה למעשה הרקע של המקום שנולדתי. מקום שנולדתי הייתה קהילה יהודית, כאשר היהודים היוו כמעט שליש, בין רבע לשליש של כל התושבים של העיירה, שתושביה היו משהו בין 3,500 ל-4,000, ומזה יותר משליש יהודים, כאשר הרחובות הראשיים של העיירה ורוב החנויות ורוב המסחר היה הכל בידי היהודים. כמובן, היהודים היו נהנו מניהול קהילה יהודית, והיה קהילה יהודית מכל הבחינות, דהיינו בתי כנסת, היה בית ספר יהודי, אמנם רק עממי, וכמו כן היה חדר, הייתה ישיבה קטנה, וכן היו עוד כל מיני דברים שקהילה יהודית זקוקה להם, כמו מקווה, רב, ויותר מזה אפילו היה יותר מרב, הועיל והיה איזה מין מחלוקת בין שתי משפחות מובילות בעיירה, אז היה גם דיין, אבל התנהלו חיים יהודיים מאוד פוריים, והייתי אומר די נוחים. זה היה העיירה בה גדלתי, ואני לא אכנס לפרטי פרטים. רוב האנשים עבדו קשה, חלק עבדו קשה מאוד אפילו, אבל אני חושב שלא היה אב יהודי בעיירה שהיה זקוק ממש ללחם. לעומת זאת, בצ'כוסלובקיה, בעיקר מהיהדות של פודקרפטסקה רוס,
זה החלק שצורף לסלובקיה, לצ'כוסלובקיה, שזה כלל, שהיום אגב כולו זה אוקראינה, אבל זה כלל עיירות, קודם כל שתי ערים גדולות, אונגוואר ומונקאץ', אונגוואר זה אושרות בסלובקית ומונקאץ' זה מוקצ'בו, וכמו כן זה כלל הרבה עיירות קטנות, כמו חיסט ועוד, ששם היו יהודים ושם הייתה יהדות, שחלקה הייתה, חלקה הייתה מאוד מאוד ענייה, וזה למעשה, זה הייתה סביבה שממנה יצאו פושטי יד, ושהיו, אם אני זוכר טוב, היו מקרים הרבה מאוד שלמעשה הבעלים עזבו את המשפחה אחרי פסח, וכל הקיץ הסתובבו בין עיירה לעיירה, ו... בשביל לאסוף כסף קצת ולשלוח הביתה שיהיה בשביל מה לאכול. וחזרו הביתה רק בחגים. עד כדי כך, ולכן ברוב הקהילות בסלובקיה היה, היה בבית כנסת, אחד מבתי הכנסת, בבית כנסת הגדול, היה מקום לינה שבו אירחו את האורחים, ופה המילה אורחים, אז ביידיש, הכוונה לא הייתה אורחים במובן שאנחנו אומרים שאורח בא, אורח נוטה ללון, אלא אורחים, הכוונה הייתה בעברית פשוטה, פושטי יד שבאו, שבאו לאסוף כסף, והגבאי של הבית כנסת חילק אותם למשפחות לשבתות בעיקר, או אפילו לאמצע שבוע לארוחות. זה לגבי הקהילה היהודית בעיירה שלנו. עכשיו, וככה, עכשיו רק עוד על המשפחה אני רוצה להגיד, בעוד שהמשפחה הקרובה שלי, ממש, ההורים שלי, הסבא וסבתא, גרנו בעיירה הזו ששמה מזילה בורצה, ולמעשה הם גרו, הם, האבא שלי וכמובן הסבא וכל, ואחיותיו נולדו בכפר הזה שנקרא צ'רטיזנה, כמו שאמרתי, אפשר אולי לראות מפה. ואז אני אראה לכם על המפה למה הכוונה, איפה זה? אני לא, הוא לא עובד פה. ככה זה יותר טוב. העיירה מזי לבורץ, זה לא עובד. כן, זה עובד. מה? תור שהוא יראה, וזהו. מזילה בורצה, אוקיי. אתם רואים על, ממש על הגבול, יש העירה שמה, מזילה בורצה, מיד מעבר לגבול, היא כתוב פה, קשה לראות את זה, זה העירה הקטנה ששם היה גר הסבא השני שלי, יש לי עסקה, ולמעשה פה נולדנו, פה אני גדלתי, עד למלחמה שתכף נגיע מה קרה אז. עכשיו, לאבא שלי היו אבא ואמא, התחתנו ב-1900, בסוף שנות ה-20, כאשר אני נולדתי ב-1930. למעשה, האבא שלי והאימא שלי היו בני דודים בערך שלישי ברביעי, הם עברית יותר פשוטה, שני הסבאים היו שני בשלישי. אבל שניהם היו מנדלוביצ'ים, ושניהם למעשה גדלו מאותו שורש. לאבא שלי היו ארבעה אחיות. הגדולה מהם גרה באותה עיירה, וזה חשוב לסיפור, כי כשנגיע אליו לגבי השואה, שתי אחיות שאחרי זה התחתנו ועברו לגור למקום שנקרא מוקצ'בו, שזה אז היה צ'כוסלובקיה, ונגיע אחרי זה, שזה הפך להיות להונגריה, והאחות הכי קטנה, היא התחתנה ועברה לגור למקום שנקרא קושיצה, שזה פה, במקום הזה. ואנחנו בתור ילדים והמשפחה היינו במצב כלכלי יחסית טוב, היינו נוסעים הרבה מאוד לביקורים והיינו מבקרים לפחות כמה פעמים בשנה במוקצ'בו וכנ"ל בקושיצה וגם במקומות אחרים ובמקומות חופש, למשל בקיץ היינו נוסעים לפולניה כדי שאמא תהיה עם בני המשפחה שלה שבאו להרי קיץ כמו קריניצה ומקומות אחרים, איווניש וכו'. ככה חיינו במעשה עד גמר המלחמה, עד פרוץ המלחמה.
המלחמה. ב-1938 התחילו להיות כל מיני שמועות ומתח בין סלובקיה, בין צ'כוסלובקיה לפולניה. היה לפולנים, הייתה דרישה לאיזה שטח קטן בגבול ששמו היה טשין, ולמעשה היו רוחות מלחמה. והיטלר ניצל את זה. ואני לא אכנס לכל ההיסטוריה של מלחמת העולם השנייה, אבל אזכיר רק שב-1938 שהיטלר איים ורצה חזרה מצ'כוסלובקיה את הסודטים. אבל לא, לא צריך אותה כבר. כי זה לא צ'כוסלובקיה, זה רק סלובקיה. כאשר בגבול המערבי, צפון מערבי של צ'כיה, יש חלק שנקרא סודטים, שזה היה מאוכלס ברובו על ידי גרמנים, והיטלר דרש לצרף את זה לגרמניה, ואז הגיע ההסכם של צ'מברליין היטלר, לפניהם ימח שמם, וידוע ההמשך, ידוע שצ'מברליין בא וטען שהוא הציל את העולם, למעשה הוא הכניס את העולם למלחמת העולם השנייה, השנייה. אבל לוועידה הזו הייתה השפעה רצינית מאוד על סלובקיה. היטלר נסע אפוטרופוס של סלובקים, והוא ראה שבסלובקיה יש תנועה לאומית מאוד רצינית, שהיא נוסדה על ידי בישוב של רינקה, וקראו לזה מפלגת רינקה, והוא הציל את זה ודרש לתת לסלובקים אוטונומיה. ועוד ב-1938, מיד לאחר הוועידה של ההסכם של צ'מברליין היטלר, סלובקיה קיבלה קצת אוטונומיה. מה זה קצת אוטונומיה? לדוגמה, המדינה שנקראה עד אותו יום צ'כוסלובקיה כמילה אחת, הפכה להיות צ'כו מקף סלובקיה, כלומר מין פדרציה של שתי מדינות, ולסלובקיה ניתנה רשות להקים פרלמנט משלו. למרות שזו הייתה מדינה לא עצמאית, הפרלמנט הזה אכן התכנס, והפעולה הראשונה שלו, ופה אני מגיע כבר לבעיה היהודית, הייתה הוצאת חקיקת חוקים אנטי-יהודיים, והתחילו לחוקק חוקים אנטי-יהודיים מסוגים שונים ומשונים, בצורה חריפה ביותר. ולמעשה, המשטר הסלובקי התחיל לפעול נגד יהודים בכל צורה שהיא. זה היה בכל סלובקיה, אבל יותר מזה, זה התבטא דווקא במזרח סלובקיה. שם האנטישמיות הייתה הרבה יותר גדולה מאשר בחלק המערבי. ויש לזה כל מיני סיבות, גם הדת, כי במזרח סלובקיה הדת לא הייתה רומו-קתולית, כלומר הקתולים שהיו קשורים לאפיפיור, אלא הייתה פרבוסלבים, מה שנקרא, או גרקו-קתולים, שזה שני סוגים של הדת המזרחית, ואלה היו הרבה יותר אנטישמים, מאשר האנשים במערב. אבל גם במערב סלובקיה, גם כי לא היה חסר, כי שם דווקא הכמרים הקתוליים פעלו נגד יהודים, שלינקה היה אנטישמי גדול, וכל המפלגה שהוא הקים, ולא רק שהוא הקים מפלגה, הוא הקים גם מין משמר, שקראו לו משמר הלינקה, בסלובקית קראו זה לינקו וגרדה, ואלה למעשה היו להם מדים, מדים דומים מאוד לאס-אס, והם פעלו בצורה אנטישמית מאוד. בין הפעולות הגדולות שהתבטאו של הרדיפת יהודים, הייתה מה שנקרא, בסלובקית קראו לזה אריזציה. מה זה נקרא? נקרא שכל עסקים, חנויות, מפעלים וכדומה, נלקחו מהיהודים והועברו לארים, כלומר לגויים, לא יהודים. ופה באמת זו הייתה פעולה שפגעה מיד בכל החיים הכלכליים של היהודים, ולמעשה היו פה כמה אפשרויות. יש כאלה אנשים שראו את הנולד ודאגו שהאריזטור הזה ימונה מישהו שהוא איתו בקשר,
ושהם היו בקרב איש ארזטו כזה, למעשה שיתף פעולה. לעומת זאת, היו כאלה שאמרו, לא, יהיה בסדר, ואז הכניסו להם אריזטור בכוח. עכשיו, מי היו אריזטורים? היו אנשים שהיו קרובים למפלגה, הלינקה, ואלה למעשה קיבלו את העסקים היהודיים. וזה התחיל כבר בסוף 39 ותחילת 40, וככה זה הלך מיום ליום, נעשה הרדיפות נעשו קשות יותר ויותר. לדוגמה, באו ועצרו אנשים עם כל מיני אמתלות שלא היה להם שום יסוד. אני זוכר למשל, באו ועצרו את אמא שלי ולקחו אותה לעיר אחרת בשם פרשוב, בתואנה שהיא סוחרת בוולוטים, כלומר מטבע זר, ובסך הכל המטרה הייתה לשלם כופר, ואחרי כמה ימים ששימו כופר שחררו אותה, וכך הלאה והלאה. את אבא העמידו לדין, מפני שעשו בבית חיפוש, ומצאו שיש לו חולצות חדשות, 12 חולצות, משהו היה תופר, הוא היה הולך בחולצות שתפו לו, אז הוא תופר בבת אחת תריסר או שני תריסרי, אז אמרו שזה בניגוד לחוק לאסוף דברים, כנ"ל, ועוד דברים כאלה. או למשל, לקחו דווקא את היהודים המכובדים, לקחו את ביתם בחורף כדי לפנות את השלג מהרחוב. כל מיני דברים. עכשיו, לגבי האריזציה, כמו שאמרתי, היו כל מיני דרכים, ואני מוכרח להגיד שכבר אבא שלי וספי בהקדמה הזכיר אותו, שמו היה אליעזר, בסלובקית קראו לו לאזר, הוא היה איש שראה את הנולד, והוא לא חיכה עד שימנו לו אריזטור, הוא מצא איזה גוי חשוב, הוא היה מנהל בית ספר, היה פעיל במפלגה הלינקה, אז לכן יש להניח, הוא הניח שהוא יקבל את האישור, והוא הגיע איתו להסכם שהוא יהיה אריזטור, וההסכם היה שהוא כל חודש יביא לו מעטפה, והוא לא יתערב בכלל. ולמעשה אבא שלי המשיך בעסקים. העסקים של אבא שלי היו, שהוא בנה, הוא היה, כמו שאמר ספין, הוא היה קבלן, אבל קבלן לא במובן שבישראל יודעים קבלן, אלא קבלן שבנה עבור אחרים, בעיקר הקליינטים שלו היו הממשלה או רשויות ציבוריות אחרות, כמו בתי ספר, כולל גם כבישים, וכל מיני מיינים ציבוריים. ולמעשה בצורה כזו הוא היה יכול להמשיך, וזה התברר אחרי שנה ואחרי שזה היה הדבר החשוב ביותר, כשנגיע לחלק של ההשמדה ממש. וככה זה נמשך למעשה גם בשנת 41, התחילו לחייב לשאת מגן דוד על האנשים, בהתחלה זה היה קצת יותר מסובך, רק במזרח סלובקיה חייבו אנשים ללכת על השרוול מן סרט צהוב, אבל זה בוטל מהר מאוד, כי אחרי זה יצא חוק של המדינה כולה על מגני דוד, ואני זוכר שאני הלכתי בחוף, הייתי ילד בן 10, 10.5, ושוטר תפס אותי שלא היה לי מגן דוד, נתן לי קנס, שזה מאוד הליב אותי, ראיתי בזה אלבון, אבל זה מה שהיה, היו צריך לשלם את הכנס. והדברים האלה הלכו והחמירו מיום ליום. בסוף 41, ואני לא אעריך את זה, כי אפשר לספר את זה המון, אבל אני אתקדם, ב-41 הגיעו שמועות שלמעשה יש תכנון של ממשלת סלובקיה, אני שכחתי להגיד שדיברתי על הגיאופוליטיקה, שב-14 למרץ 1939, סלובקיה נותקה לגמרי מצ'כוסלובקיה, הפכה להיות מדינה עצמאית, לזה יש סיפור ארוך, הסלובקים לא כך רצו את זה בהתחלה, מכל מיני סיבות אחרות, מטבען שזו הייתה דרישתו של היטלר, והיטלר, הייתה לו סיבה שהוא דרש את זה, כי הוא ראה בזה עילה טובה לכבוש את צ'כיה. אז אני אקדיש לזה אולי משפט אחד. למעשה, בהסכם הזה של מה שקרה במרץ 1939,
הלכו והורידו או ניתקו מסלובקיה חלק, את כל החלק שהיה פודקרפטסקה רוס, דהיינו מונקאץ' ואושרות וכל החיס וכל הדברים האלה, הפכו להונגריה, אבל לא רק זאת, אלא חלק ממש מסלובקיה הבסיסית, החלק הדרומי על יד הדנובה, כולל העיר קושיצה, אלה גם כן הובאו להונגריה. וסלובקיה נשארה די מצומקת. אבל היטלר ניצל את זה, למוחרת היום ב-15 למרץ, הוא פלש לצ'כיה, והפך את צ'כיה ממדינה כביכול חצי עצמאית לפרוטקטורט. וההמשך ידוע. זה היה למעשה שפתאום הדודות שלי, שהיו גרים במוקצ'בו, הפכו להיות תושבות של מדינה אחרת. ושאי אפשר היה לקשר ביניהם, לקשר בינינו לבינם, כלומר לבקר וכדומה. לא רק זאת, גם הדודה שהייתה בקושיצה, גם היא נעשתה פתאום אזרחית זרה. וזה מה שהיה. בעוד ששתי הדודות במוקצ'בו, שלאחד מהם היו שתי ילדים, ואחד מהם היה בן רק בודד יחיד, אז הדודה מסלובקיה, מקושיצה, באה, עזבה את קושיצה, לפני שזה היה הפירוט הזה עם הונגריה, והיא באה לגור חזרה למשפחה שלנו באמת זה בבורצה. הסיבה הייתה לא כל כך כלכלית, היא הייתה בהיריון ואיזה בעיות, והיא רצתה להיות קרוב לאמא שלה ולמשפחה שלה. מכל מקום היא הגיעה לסלובקיה, כי יש לזה המשך שבסוף היא הייתה צריכה שוב לברוח. מכל מקום זה מה שהיה בשנת 1941, תחילת 42. עכשיו, בתחילת 42, הבשורות, השמועות יותר נכון, הפכו להיות לעובדות והתחיל גירוש. אבל לפני זה, אני רוצה כמה דקות להגיש למשפחה שהייתה בפולניה, כדי שיהיה איזה רצף מבחינת הזמנים. כמו שאמרתי, ב-1900, בראשון, כמו שכל אחד יודע, בראשון לספטמבר 1939, פלש היטלר לפולניה. הסבא שלי וכל משפחתו, שכללה שני בנים, שתי בנות, הם גרו ממש על הגבול, והחשש הגדול היה שיש שם קרבות רציניים בגבול, אז הוא ברח לבת הבכורה שלו, האמא שלי הייתה בת מספר 2, הבת הבכורה שהיא הייתה ב-12 שנה יותר גדולה, היא הייתה כבר נשואה עם שני ילדים, והם גרו בעירה, בעיר, לא בעירה, בעיר, בשם סמבו. סמבו זה עיר הרבה יותר מזרחית מהמקום שהסבא היה גר, שאחרי זה הפך להיות אוקראינה ונגיע, אבל בכל אופן, זה, אם אתם, מי שלא יודע מי זה, איפה זה סמבור, אז אני אגיד רק שזה קרוב מאוד לעיר בשם לבוף, שהייתה עיר יהודית, ממש בסיס יהודי מאוד מאוד רציני, שביידיש קראו לה למברג, והסבא עם כל המשפחה בראשון, בשלישי לספטמבר, דהיינו ביום ראשון, ברח לסמבור, הוא היה שם בסמבור יחד עם כל המשפחה. כמו כל היהודים שברחו ממזרח, חלק מפולניה ליותר מזרחה, כאשר, טוב אולי בשביל מי שלא יודע, כשמלחמת גרמניה על פולניה הפכה להיות אמיתית, התברר מה שלא ידעו קודם, שהיה הסכם בין שני שרי החוץ, מולוטוב מטעם רוסיה וריבנטרופ מטעם גרמניה, שהם עשו ביניהם הסכם שלמעשה רוסיה לא תתנגד לפלישה, אלא היא תתמוך בפלישה, ותמורת זה רוסיה תקבל, תוכל להשתלט על חלק המזרחי של פולניה, שלרוסיה תמיד היו תביעות על זה, אז הפעם הם קיבלו. וסמבור הפך להיות לחלק שנכבש על ידי הרוסים. וכמובן, ידעו כבר מה הגרמנים עושים יחסם ליהודים, לכן רוב האנשים שברחו
לחלק המזרחי של פולניה, דהיינו החלק שנכבש על ידי רוסיה, החליטו לא לחזור חזרה לביתם, אלא להישאר עד כמה שאפשר באותו מקום ברוסיה. והרוסים הרשו להם להיות שם, אבל עשו רישום שכל הפליטים האלה, נקרא להם פליטים. עכשיו, מתברר שברישום הזה הרוסים השתמשו בו באיזשהו לילה ב-1940, באו המשטרה הרוסית ואספה את כל היהודים, ומדובר פה על מאות אלפים של היהדות שהייתה, היו פליטים בחלק שנכבש על ידי רוסיה, ושלחו אותם. שלחו אותם, את חלק הגדול שלחו לסיביר, חלק אחר שלחו למדינות של דרום ברית המועצות, כמו קזחסטן, סטנים אחרים, יש שם הרבה סטנים. המשפחה של סבא שלי, כמו כל הפליטים, שזה כלל את הסבא, את הסבתא, את הבת הנשואה עם ילד ובעלה, בת לא נשואה ובן לא נשוי, על כל אלה עלו על רכבת, והם הגיעו בסופו של דבר לסיביר אחרי איזה 3-4 חודשים של מסע קשה מאוד. אבל הדודה שהייתה גרה בסמבורג מלפני זה, אותה לא לקחו, לא אותה, ואת בעלה, ואת הבן ואת הבת שלהם, ובמקרה באותו לילה, הדוד, שהוא היה הכי צעיר של אמא שלי, שלא היה בבית, הוא היה במקרה בלבוף, בלמברג, בביזנס, אז הוא, לכן לא לקחו אותו, שלמוחרת הוא חזר הביתה, ושמע מה שקרה, הוא רץ לתחנת הרכבת, בשביל להצטרף למשפחה, אבל הרכבת כבר עזבה, ולכן הוא נשאר עם אחותו הגדולה. זה המשפחה, כלומר, מצד אמא, שחלק רגע כבר בסיביר, חלק עדיין נמצאים בסמבו. אוקיי? עכשיו, אני אמשיך רק על החלק שנשאר בסמבו. כשהגרמנים כבשו את... התחיל המבצע ברברוסה, אז כמובן הם כבשו חלקים רבים, וכבשו לפחות את כל החלק הזה שהיה פעם פולניה, כבשו הרבה יותר, כי הם הגיעו לקייב, הגיעו הרבה יותר מזרחה משם, הגיעו ללנינגרד, וקרוב שרי מוסקווה, אבל אני כרגע לא רוצה להתרכז בחלק של סמבור, הגיעו לסמבור, והתחילו מיד עם הפעילות נגד יהודים, עזבו אותם בגטו, והדודה שלי, המשפחתה, כולל האח הצעיר, היו בגטו, וכתבו מכתבים SOS, להציל אותם, כלומר שהם ממש מבחינת רע וכו' וכו'. אבא שלי הצליח לשלוח להם חבילות של אורז, של דברים כאלה שאפשר להיות לא נפח גדול כדי שאפשר יהיה לעזור להם. איך הוא עשה את זה, אני הייתי ילד, לא יודע איך בדיוק, אני שמעתי שזה היה איזה, הוא מצא איזה חייל גרמני שהיה נוסע, היה נהג של מפקד, כן, נהג בוס, אז הוא תמד כסף, הוא לקח את זה והגיע עד לגטו. אני אחזור אליהם אחרי זה מה קרה בגטו. עכשיו נחזור לעניין של העיירה שלנו. בעיירה שלנו, כמו שאמרתי, היו כ-1,000 ומשהו יהודים, במחוז כולו היו כ-1,300, 1,400 יהודים, וכשהשמועות על משלוחים נעשו רציניים, אז למעשה אמרו שקודם כל ייקחו נוער. וכבר בפברואר, בסוף פברואר 1942, לקחו את המשלוח הראשון של בנות. הגיעה רשימה של בנות, מגיל 17, כאילו עד 20 ומשהו, 24-25, שזה כלל כ-120 בנות, שישלחו למקום ריכוז, במקום הזה בריכוז שזה היה בעיר בשם פופרט, פופרט זה עיר לא גדולה, לרגלי הרי הטטרה, מי שביקר בסלובקיה, ודאי ביקר גם בטטרים, והרכבת, מי שלהגיע לטטרים, התחנת הרכבת היא פופרט, באותה התחנת רכבת, שם
הקימו ממחנה, ואספו שם את כל הבנות, ומשם שחרו אותם לגרמניה, מתברר ששחרו אותם לאושוויץ, אחרי זה התברר, והם הגיעו לאושוויץ. עכשיו, אבל, הועיל ובעירה שלנו הייתה עירה קטנה, לא הייתה משטרה גדולה, ויחסים למשטרה היו כך ותן, ולמעשה רוב השוטרים חיו מידיים של שוחד שקיבלו מיהודים, אז הם הודיעו פה ושם על אנשים שהם ברשימה, חלק התחבו, וככה שבסופו של דבר מהרשימה שהגיעה של 120 בנות, שלחו בסביבות בין 85 ל-90, ובאמת יש לי דוח שלמוחרת היום איש הממשלה דיווח למשרד הפנים על עריקות שהיו כ-30 עריקות. בין הרשימה הזו יש גם בדודה שלי, ופה אני מצטער, אני צריך לעשות הפסקה לרגע ולחזור לספטמבר 1939. כמו שאמרתי, ביום שישי, ראשון לספטמבר 1939, פרצה מלחמת גרמניה, הפלישה של גרמניה לפולניה. ביום ראשון של אחרי זה, בבוקר, באה המשטרה ועצרה את האחות הבחירה של אבא שלי, שהייתה שנתיים יותר צעירה מאבא שלי, שהיא גרה באותה עיירה, עם היא בעלה ושתי בנות, ועצרו אותה, ולקחו אותה עם עוד ארבעה יהודים ועוד גוי אחד, כולם למחנה מעצר או מעשה, שזה היה מחנה מעצר פוליטי מאוד מאוד קשה בשם אילבה. לא ידעו מה, מו, מי, אחרי זה הם טענו שכל אלה, לבי כל אחד מהם היה האשמות אחרות, לבי הדודה שלי האשמה הייתה שהיא מרגלת פולניה. איך היא מרגלת? הנימוק היה, כמו שאמרתי קודם, הם גרו קרוב מאוד לתחנת הרכבת, הייתה רכבת מהעיירה שלנו, מזלבורצה, היה פסי רכבת לפולניה. היה איזה מעבר, מה שנקרא לופקוף, מתחת לגבעה שלופקוף הר גדול, היה שם טונל, וזה הגיע, פעם ביום הגיעה רכבת מפולניה, שהיא הגיעה לסלובקיה בבוקר, נגיד בעשר, והיא חזרה לפולניה אחר הצהריים. עכשיו, הממשלת פולניה, או הנהלת רכבות פולניה, היו צריכים למצוא איזה מקום שעובדי הרכבת הזו שבאו, זה בדרך כלל היו שניים או שלושה איש, איש הייתה קטר, הקונדוקטור ועוד אחד, שיהיה להם איפה להיות. אז הדודה שלי, שגרה לא רחוק מתחנת הרכבת, היא הזכירה להם חדר, לא ללילה, אלא במשך היום שיוכלו להיות שם, ואולי אפילו הגישה להם את התה או משהו חם לשתות. אז זה היה סיבה מספקת לטעון שהיא הייתה מרגלת. ורק בשביל לגמור את הסיפור של הדודה, אז למעשה לקחו אותה, כשאבא שמע את זה, הוא אומר, אני מוכרח להציל את אחותי, והוא נדר נדר, שהוא לא ישן במיטה שלו עד שהוא ישחרר את אחותו, ואת יתר האנשים. והוא באמת עשה מאמצים שאני עד היום לא מבין בדיוק איך ומה ומו, הוא הגיע עד לשר הפנים, ששר הפנים ששמו היה אלכסנדר מח, שניו מח קראו לו, הוא היה גם המפקד העליון של משמר לינקה, הוא הגיע אליו, ואיכשהו ניתנה פקודה, וכל העצורים האלה שוחררו, שזה היה נס שאף אחד לא אמין שיהיה. אבל, למרות שהם שוחררו, נשאר להם קטם. הם היו מה שנקרא אסירים פוליטיים לשעבר. ולכן היה ברור שהם ברשימה שחורה. עכשיו אני מגיע לבנות. כשב-1942 אמרו שיקחו בנות, ההרגשה הייתה שיחד עם הבנות ייקחו גם את האסירים הפוליטיים. ואז אבא שלי אמר לאחותו, תשמי פרידה, שמעיה פרידה, את בשום אופן באים לקחת אותך, את במיטה, את חולה. את חולה, אי אפשר. ובאמת באו כבר בשלישי לספטמבר בבוקר,
באו, לא, לא, סליחה, באותו יום שבאו לקחת את הבנות, כמו שאמרתי בסוף פברואר 42, באו גם אליה ורצו לקחת אותה, היא אמרה לא, אני חולה, אני לא יכולה ללכת, יש לי חום. ואז מה אבא הביא את הרופא המחוזי, שזה היה מין פקיד עם מעמד ממשלתי, והוא בדק אותה, וקבע שמד יש לה חום גבוה, כלומר הוא דאג שיהיה לה חום, כי הוא הביא ברבוק עם מים חמים, והחליט שיש לה טיפוס. ואז הלכו, ובבית שלה היה שתי כניסות קדמית ואחורית, בשתי הכניסות הוא הדביק שלט גדול, פה הכניסה אסורה, יש פה טיפוס בבית. וככה גם שהבת שלה הגדולה, שהייתה כבר ברשימה, גם היא נכנסה למיטה עם האמא, והם היו חולות טיפוס. זה היה שלקחו את הבנות. כמה ימים אחרי זה, בא התור של גברים. שוב אמרו שיקחו גברים, ושוב היו ברשימה כ-100 משהו, 130, אנשים התחבאו, אנשים ברחו, אבל אז המשטרה כבר נהגה אחרת לגמרי, כשהיה לחסר להם כמה וכמה אנשים, כ-25 איש היו חסר להם, הלכו ברחוב ותפסו מי שתפסו, גם אנשים שהיו, שלא היו ברשימה, ולקחו אותם לרכבת בשביל לשלוח אותם. כמו שהיה מחנה בשביל הבנות בפופרט, היה מחנה ריכוס כזה שריכסו אנשים שמשם שחררו אותם לאושוויץ, היה בעיר ששמה ז'ילינה. ולקחו אותם, וכמו שאמרתי, תפסו אנשים ברחוב, תפסו למשל אח של חבר שלי, שהוא היה בן 16, הוא ילך עם האבא, האבא היה בן 30 וכמה, אפילו כבר 40, תפסו את שניהם ולקחו אותם, ולקחו עוד אנשים. ושוב, באו בריצה לאבא שלי, וסיפרו לו שלקחו, הדוד הזה, שמו היה יצחק, אנחנו במשפחה קראנו לו איציק באצ'י, באצ'י זה בהונגרית דוד, ואיציק זה יצחק, אז הבת שלו הקטנה, באה בריצה ואומרת, לקחו את אבא, אז אבא שלי שוב רץ לרופא הזה, ששמו היה פדם, ואמר לו, תשמע, אתה מוכרח לעשות משהו. הפדם הזה צלצל לרכבת, למנהל הרכבת, ואומר, תשמע, יש לך שם קרון עם יהודים? אגב, זה היה קרון לרכבת נורמלית, כלומר, לא רכבת מסע, מה שאליה נגיע בעוד חודשיים, כאילו, לצערנו. אז הוא אומר, כן, הוא אומר, תראה, אני חייב לבדוק אותם, כדי שלא יהיה מחלות, אז תקף את הרכבת. הוא בא לרכבת, הוא עבר ככה דרך הקרון הזה, שבו היו היהודים שרוגזו, שני קרונות, ואז הוא הגיע לדוד שלי, הדוד שלי, איציק בת שלי, לא היה בדיוק מהאנשים הגבוהים ביותר, הוא היה יחסית די נמוך ככה, והוא ככה רואה אותו, הוא תפס אותו בצוואר, ונתן לו כזה זבנג, ואומר לו, מה אתה עושה פה? אתה רוצה להריל ולהדביק את כל החברים שלך, כל היהודים שלך, אתם היהודים מנוונים, לא יודעים לשמוע אחד על השני. ונתן לו ביטה בישבן, אומר, אתה, אני לא רוצה לראות אותך. הוא אומר, יש לך אולי גם פה איזה חבילה? הוא אומר, כן, יש לי רוקזק, רוקזק זה נקרא, קטה, מה? כן, כן. ואז הוא לקח, מה, איזה זה, לקח וזרק אותו דרך החלון, ואומר, אני לא רוצה לראות אותך. וככה הדוד הזה חזר הביתה. וזה היה, כמו שאמרתי, סוף פברואר, תחילת מרץ, אבל אז הגיעו השמועות. עכשיו, אגב, רק להגיד, שמשני המשלחים, גם של הבנות וגם של הבנים, הם נשלחו למעשה לבירקנאו, והם היו אלה, בין אלה, לא אלה, אלה היחידים, שלמעשה בנו את המחנה בירקנאו, ב-42. אושוויץ היה קיים כבר, אבל בירקנאו למעשה התחילו אז לבנות. ומתוך מתוך הקבוצה הזו, היה רק אחד שניצל מהעירה שלנו, שנשאר, סליחה. היה אחד שנשאר,
הוא היה, מי שיודע את הסיפור, בזונדרקומנדו, שמו היה לייבו לאופר, והוא ניצל. אני אגיע אליו כשנגיע לגבי אושיץ ובירקנאו. כי הקשר שלו עם הבנות דודות, הוא היה מדריך בבני עקיבא של אחד מהבנות דוד שלי. בכל מקום, התחילו לדבר כבר באפריל על משלוח של כל היהודים, בכלל להתברר שזה לא שמועה, שבאמת נחתם הסכם בין ממשלת סלובקיה לבין ממשלת גרמניה, לפיו גרמניה תקלוט את כל יהודי סלובקיה בחלק לא גרמני, בחלק של מאסיה פולניה, שקראו לה גוברנמו, ולשם ישלחו, ממשלת סלובקיה תשלם עבור כל יהודי שהגרמנים מועילים לקלוט 500 מרק, שזה הרבה כסף אז, והיא תיסע בהוצאות הרכבת עד לגבול סלובקיה, משם הגרמנים ישלמו את הרכבת. והתחילו, אחרי כשבוע עם שלושה, יצאה ההוראה הרשמית שכל היהודים בסלובקיה, ואמרו שזה יתחיל במזרח סלובקיה, והואיל ואנחנו היינו הכי מזרחיים, אז למעשה אמרו שזה יתחיל בעירה שלנו, ושכל היהודים יהיו מוכנים לשלח למחנה עבודה, כאשר כהיל ויקח כמה ימים הנסיעה, וגם עד שיתארגנו, לכן ממליצים לקחת גם אוכל לכמה ימים, שיהיה לדרך ולימים הראשונים, ומותר לקחת עד 25 קילו. מה שיותר מ-25 קילו יזרקו. ואנשים התחילו להתכונן, התחילו להכין את התרמילי גב בשביל כל האנשים האלה, והתחילו, לא ידעו מה לעשות, מה זה 25 קילו? צריך קצת בגדים, צריך קצת משהו להתכסות, צריך קצת אוכל, ואני זוכר שהאימא התחילה לבשל, ואז היא בשלה למשל, הכינה רוויחה, אני חושב שאני שאלתי אותה, אמא, למה דווקא רוויחה? אז היא אומרת, רוויחה זה דבר יוצא מן הכלל. אתה לוקח צנצנת של קילו, ואתה יכול לעשות מרק הרבה מאוד מנות. וככה, כלומר, הכל היה מחושב על משקל. ולמעשה, אני לא אכנס לסיפור, היהודים של העירה שלנו ניסו לדחות את הקץ, וחשבו, ניסו להכריז על כל המחוז כנקל, גוע בטיפוס, ולכן באמת המשלוח הראשון לא התחיל אצלנו, הוא התחיל במקום אחר, קרוב לגבול, גם כמגזר, בעירה בשם ברדיוף, ובעירה שלנו זה היה המשלוח השלישי או הרביעי. ובכל אופן, ב-14 במאי הגיעה המשטרה עם תוספת שוטרים רבים ממש, ותוספת של משמר לינקה, שכולם באוניפורמות במדים השחורים של האס-אס, והם באו והתחילו לאסוף את כל היהודים של המחוז במרכז היהודי. המרכז היהודי בעיירה שלנו היה מגרש גדול מאוד, שבצד אחד היו שני בתי כנסת, מצד שני היה בית ספר והישיבה והחדר, וגם מאפייה למצות, ובאמצע היה שטח גדול, שם התחילו לרכז אותם, את כל היהודים. עכשיו, שאלו אותי איך אנחנו פה, ואיך אני פה. מה מתברר? מתברר שסמוך מאוד, לפני אחת המשלוחים, ישבו בממשלת סלובקיה כמה אנשים, והתחילו לעשות חשבון נפש, והגיעו למסקנה שאם ישלחו את כל היהודים מכל סלובקיה, אז למעשה הם יצטרכו לסגור את המדינה. כי חלק, הרבה מאוד דברים היו בידי היהודים. עכשיו, והמצב היה ששם היו בעיות ניהול רציניות מאוד. למה? כי לא רציתי לפרט יותר מדי, אבל כבר למוחת 14 למרץ 1939, שסלובקיה הכריזה על עצמה כמדינה עצמאית, דבר הראשון שהם עשו, הם שילחו, או גירשו יותר נכון, את כל הצ'כים שבאו
ותפסו עמדות רציניות מאוד, החל מ-1919 במשך הזמן. ולמעשה הרבה מאוד מהעמדות הרציניות בפקידות, במסחר ובמקצועות חופשיים, היו או יהודים או צ'כים, היו מעט מאוד סלובקים. ולכן הם באו למסקנה שזה אי אפשר, ואז הם באו עם רעיון אחר, שנשיא המדינה, שזה היה טיסו, הוא יעניק אישורים לאנשים שהם נחוצים מבחינה כלכלית, ככה זה היה נקרא. והמסמך הזה היה נקרא בסלובקית וינימקה. וינימקה זה נקרא שאתה יוצא מן הכלל, אתה מוציאים אותך מהכלל. והחוק אמר, התקנה שיצא, שכל מי שמקבל וינימקה, זה חל עליו, על בן או בת זוגו, לפי העניין, הרוב היה כמובן בנות זוג, וגם הילדים עד גיל 18. ולכן, למעשה, מה שהיה בשבועיים, שלושה האחרונים של אפריל, אפילו פחות מזה, יותר קרוב לתחילת מאי, התחיל ריצה גדולה לקבל את הוינימקה, הועיל ואבא, כמו שסיפרתי קודם, היה לו אריזטור, כלומר גוי שכביכול היה הבעלים של החברה, של הפירמה שהוא עבד, אז הוא כתב, הוא פנה למי שהיה צריך לבנות, ואמר, תראו, בלעדיו אני צריך לסגור את העסק, והעסק באותו זמן בנה איקס, הרבה מאוד, כמה וכמה בניינים ממשלתיים, ולא רק זאת, הוא ביקש את הוינימקה גם בשביל הסבא שלי, שלמה, גם בשביל הדוד איציק הזה, וגם בשביל עוד אחד מהמנהלי העבודה של אבא שלי, אדום באום. ובאמת קיבלנו את הוינימקה, ולמעשה באותו יום, באותו שבוע במאי, כמו שאמרתי, 14-15 במאי, אספו את כל היהודים, וביום חמישי, 19 למאי, כל היהודים האלה אחר הצהריים הובלו לרכבת, והפעם זה היה כבר רכבת מסע, שכללה 25 קרונות, בהתאם להסכם, ההסכם עם גרמניה שדיברתי עליו קודם, פירט את העניינים הטכניים, היו נספחים להבדיל $1,000 של נקודת מבצע שיש נספח, כל מיני נספחים, אז זה מדבר כקצין אגם. אז גם שם היה נספח שאמר שבכל רכבת כזו יהיו 25 קרונות, בכל קרון יהיו 40 איש, דהיינו כל טרנספורט צריך לכלול 1,000 איש. אספו את ה-998 איש, ו-998 איש ב-19 למאי הועלו לרכבת, והרכבת שלקה ועזבה את מזלה באוצר. ואלה כולם נסעו לפולניה, הם הגיעו בסופו של דבר לעיירה היד לובלין, מי שיודע איפה שזה לובלין, למקום שנקרא קונסקה וולה, שם היה מתברר קהילה יהודית שנאספה לגטו, אז לתוך אותו גטו הכניסו אותם, הכניסו עוד יהודים אחרים שהביאו מסלובקיה, ו... כן. רק להגיד, כשאמרתי 998 איש, אז צריך לספר רק מה זה היה הגרמנים והסלובקים, למה שומעם. כשהרכבת הזו עברה דרך ז'ילינה, בז'ילינה היא עצרה, והעלו משם, מהמחנה, מהסף הזה שעשו כל מיני יהודים, העלו עוד שני יהודים כדי למלא את המכסה של 1,000. אבל לא העלו שניים, אלא העלו שלושה. למה? כי במשך הלילה, תינוק בן שבועיים שהיה ברכבת, באחת הקרונות, נפטר. אז במקום הילד הזה גם כאילו ככה שהמכסה היה 1,000 איש שהגיעו לקונסקה וולה. עכשיו, אנחנו לא ידענו לאן הם הלכו, ופה שוב אבא שלי, שיש לו תמיד איזה רעיון, ידע, כמו שאמרתי קודם, אנחנו היינו בגבול של
סלובקיה, בגבול המזרחי. למעשה זו הייתה תחנת הרכבת הכי מזרחית בסלובקיה. ולכן הרבה מאוד מעובדי רכבת גרו שם, כולל מסיקי קרונות, כל מיני עובדי רכבת אחרים. אז אבא הכיר איזה מסיק הזה של קרונה של הרכבת, הוא ידע שהוא נוסע, הוא בירר שהוא נוסע עם הטרנספורטים האלה, והוא כמובן שחד אותו ואמר לו, תראה, תברר לאן הלכו האנשים מהעיירה שלנו. הוא מצא שזה קונסקבולה, כי הוא הביא טרנספורט לא רחוק משם. ולמעשה הוא פגש שם את הרב, ואמר לרב, מה אני רוצה, מנדלוביץ' רוצה לדעת מה להגיד לו. אז הוא אומר, אני אתן לך פתק, הוא נתן לו פתק, והוא כתב לאבא, תדע לך, זה לא מחנה עבודה, זה מחנה השמדה, זאת אומרת, זה מחנה שהמטרה היא להשמיד. אמנם לא הורגים פה בצורה סיטונאית, אבל כל יום יש כמה מתים, אני לא מאמין שמישהו יצא מפה חי. דה פקטו מה שקרה, שבאמת פה ושמה, כמעט כל יום, נהרגו כמה מהאנשים שמה, אבל כשהגיעה ההחלטה לחיסול יהדות, לקחו את כל מי שנשאר בחיים בקונסקבולה, והעלו אותם לרכבת. חלק גדול הלך למיידנק, חלק הלך לבלז'יץ, שאלה היו שניים מתוך שלושה מחנות השמדה שלפני אושוויצות, שהיה המטרה אחת ויחידה, מפעל להשמדת יהודים. בעיקר הייתה המטרה להשמיד את יהדות פולניה, אבל גם יהדות סלובקיה הייתה בתוך המקומות האלה, של מיידנק ובלז'יץ. אבל חלק שהיו ראויים לעבודה, אלה נשלחו לאושוויץ. כי אושוויץ אז היה עדיין מחנה עבודה. ולמעשה, מאלה שנשלחו בטרנספורט של 998 איש, לא ניצל אף אחד. זה היה, כמו שאמרתי, ב-19 למאי. שבועיים שלושה אחרי זה, במשך שבועיים שלושה... אבא, סליחה, תספר מה אבא שלך עשה, מה סבא עשה עם הפתק. כשהוא קיבל את הפתק, הוא נסע לברצ'סלבה, ששם היה המרכז היהודים, והיה שם מרכז די רציני עם כמה אנשים. הוא הביא להם את הפתק, ידוע, זה מה שאבא סיפר, שאמרו לו, והוא הכיר את האנשים שם, שהפתק הזה הוא עבר לשוויצריה, והובא לתשומת לב של כמה וכמה אנשים חשובים, ולצערנו אנחנו יודעים שעשו עם הפתק הזה, כמו שעשו עם כל מיני דברים, ידיעות אחרות. דהיינו בעברית פשוטה שום דבר, לצערנו. אבל זה פתק, זה לא היה, אז מכונות צילום כמו היום, לכן אין לי את הפתק, לצערנו. מכל מקום, נחזור לעיירה שלנו, נשארו כ-200 יהודים שהיה להם את הווינימקה, או 220. במשך שבועיים אחרי זה, הם עשו מין רוויזיה של כל אלה שקיבלו את ה... נקרא לו הפתק, הווינימקה, וביטלו כמה מהם. למשל, את אדום באום, שהוא היה עובד של אבא, ביטלו... היה רב, לא, היו שני רבנים, והרב השני היה לו פתק כזה, וזה ביטלו, עוד ועוד. ויום אחד, שבת לבנות בוקר, באה משטרה לדירה שלנו, מוקדם בבוקר ב-5, בא שוטר, דופק בדלת, והוא אומר, תראה, אדון מנדלוביץ', אני רוצה להגיד לך, הבוקר אנחנו אוספים כמה יהודים, בין היתר ברשימה נמצא גם אבא ואמא שלך. וזהו, והוא ברח. באמת, אבא תכף הלך, העיר את האבא, את הסבא והסבתא. אני לא סיפרתי בין ה... ואני באמת עושה פה הפסקה מתודית לרגע אחד. בין יתר הדברים שכל הפעולות נגד יהודים, אז הייתה פעולה מאוד רצינית כלפי המשפחה שלנו, כבר ב-1939.
כאשר לנו היה אחת הבתים, אולי הבית היפה, שהיה במשלברת, באמת זה לא ברוצה. ואז באו מהממשלה ואמרו, אתם צריכים לפנות את הבית, למסור את הבית לפקיד ממשלה שיגיע הנה, מה זה הפקיד ממשלה? זה הווטרינר המחוזי. הוא יבוא הנה, אין לו דירה, יש לו משפחה, אתם צריכים לפנות. טוב, לא הייתה הרבה ברירה, והווטרינר הזה, זה חשוב פשוט לסיפור, הווטרינר הזה בא לראות מה הדירה, אבא אמר לו, תשמע, אין לי ברירה, זה הגורל שלנו, אבל יש לי בקשה אליך, מתי אתה מתכונן לבוא? אז הוא אומר, בערך בעוד חודש, הוא אומר, אולי אתה יכול לדחות את זה בשבועיים, שלושה, אתה רואה שם בחצר, יש לי חניון, ליד החניון יש מין מטבח וחדר בשביל הנהג, אני, אין לי עכשיו נהג, אין לי מכונית, אני את החניון הזה, עם הזה הוא הפוך לדירה שלי, של משפחתי, ואתם תבוא, ואז אני אפנה אליך את הדירה. וכך היה. וזה היה במקרה צעד נכון, כי הוא הציל דברים אחרים שאני אגיע אליהם. מכל מקום, למה נזכרתי בזה? ואז אנחנו עברנו לדירה הזו, הסבא עבר לדירה הקודמת שלנו, לא משנה, ושם היה עליית גק, מה שנקרא ביידיש בוידם. אז אבא קם באותו שבת בבוקר, העיר את הסבא וסבתא, ואמר להם תעלו לבוידם. באה המשטרה, דפקה בדלת, לא היה מי שיפתח, באו אלינו לשאול, זה היה באותה חצר, באו לשאול איפה האבא ואמא, אבא ממה, שומר אבי אנוכי, אני יודע, היום שבת בבוקר, שבת בבוקר, אבא שלי הולך תמיד למקווה, ובדי במקווה, ואיפה אמא, אני לא יודע. טוב, זה היה שוטרים שקיבלו כולם שוחד, ולכן הם לא חקרו יותר מדי, וכך הסבא היה שלושה ארבעה ימים על הבוידם, בסוף איכשהו אבא סידר, שחידשו לו את הבניין כאן לסבא וסבתא. אבל לקחו כ-140 או 150 אנשים עשו באותה שבת. וזו הייתה הפתעה גדולה. לאנשים לא היה אפילו לחם בשביל לקחת איתם לדרך. ואז דאגו לאפות לחם ואפו לחם, והלחם הזה היה צריך להביא לרכבת. ואנשים פחדו, כי גם פה המכסה לא היה מלא, היו אנשים שבחרו, פחדו שיעשו מה שעשו פעם קודמת. אז למעשה, עם העגלון הגוי, הטילו עליי בהנחה שילד בן 12 לא ייקחו, ואני באתי לרכבת דרך החלון, חילקתי את הלחם, ואנשים האלה נשלחו שוב לפופרט, שם ריכזו כל היהודים שביטלו להם את רישיון, ומשם נשלחו, מהטרנספורט הזה, אף אחד לא ניצל ולא חזר אף אחד. זה היה ביוני 42, סוף יוני 42. למעשה, מכל מי שנשאר במזל הבורצה, או בעיירות אחרות, הפסיקו, כלומר, המשלוחים המשיכו מערבה, כלמשל מברטיסלבה, הטרנספורטים עלו רק ביולי-אוגוסט. אבל למעשה, אחרי שהטרנספורטים של ברטיסלבה נשלחו, הפסיקו את המשלוחים. היסטוריונים מתווכחים מה הייתה הסיבה להפסקת המשלוחים. יש כל מיני טענות, כל מיני דעות. דעה אחת אומרת שבכל אופן, האפיפיור התערב, ולאפיפיור הייתה השפעה גדולה מאוד לסלובקיה, כי הכל הנשיא וכל המנהיגות הייתה מהכנסייה הקתולית, ויש דעות אחרות שהוויכוח בתוך המפלגה רינקה, למרות, אני לא, לאחרונה יש פרופסורית אחת שכתבה עבודה על הנהגה היהודית בסלובקיה, מצחיק, ספי הכיר אותה באחת הישיבות שהם ישבו יחד, הוא סיפר לה, סיפור, שזה בקצר, אני פגשתי אותה, נתתי לה את מה שאני כתבתי לשואה, והתברר שהיא כתבה דוקטורט, שבו ציטטה הרבה, והיא מתייחסת הרבה מאוד לנושא הזה של המנהיגות של היהדות סלובקיה. בכל אופן, אומרים
הייתה השפעה של יהדות הזו, והיו כל מיני מסע ומתן עם הנציג של גרמניה בסלובקיה, שלמעשה הוא היה הנותן ההוראות האחרון הסופי שנתן את ההוראות. אבל עובדה היא שלמעשה מאוקטובר, סוף ספטמבר, אוקטובר 1942, עד 44 לא נשלחו יהודים מסלובקיה לגרמניה, וכשאני אומר גרמניה, הכוונה יותר נכון, זה פולניה, הגוברנמור, ולמעשה לא הרגו, לא רצחו בתוך סלובקיה, עד אז, לצערין ואחרי זה כן. מכל מקום, זה היה עד 44. ב-44, אני מדבר שוב על המשפחה שלנו, 44, אנחנו הגענו, החזית הרוסית ממזרח, הלכה והתקרבה לסלובקיה. והואיל ואנחנו היינו על הגבול, היה ברור שיפנו את כל יהודים ממזרח סלובקיה. פתחה, אמרו שיעשו אותם וישלחו, בסופו של דבר, שוב יחסית ליברלי, נתנו לנו איקס ימים שנתארגן, וכל אחד יצטרך לעזוב את מזרח סלובקיה, דהיינו מזרחה מהעיר פרשוב, ולעבור או למרכז סלובקיה או למערב סלובקיה. חלק גדול עברו לברצ'סלבה, בעיר. אבא שלי החליט שהוא לא רוצה להיות בעיר, כי היה כמעט ברור שיבואו עוד ימים קשים. בעיר גדולה קשה מאוד להסתדר, והוא עדיף להגיע לעיר יותר קטנה, ושם היה לו מכיר, ראש הנוטריון הציבורי שהיה במזלבורצה, היה גר, אשתו הייתה בבנק שטבניצה, אז הם דאגו לדירה, ומצאנו איזו דירה, והגענו לבנק שטבניצה כל המשפחה. והיינו שמה, החל מבערך פסח 1944. זה מה שקרה לנו עד 44. תן לי, עכשיו, אני צריך להגיע לשתי משפחות שהזכרתי, שזה הרצף, הלוח הזמנים. המשפחה שהייתה בסמבור, דהיינו שלא נשלחה לסיביר, כמו שאמרתי, זה דוד, דודה, בן ובת, ועוד דוד צעיר אחד, הם היו בגטו, ועם כל הזמן, איך שהם שליחים, אני לא יודע בדיוק איך, שלחו פתקים, קשה להם וזה וזה. עד שהגיע פתק, תדעו לכם, התחילו פה להשמיט בצורה שיטתית, ואם אנחנו לא נוכל פה איכשהו לעזוב, אז ברור שאחד דינינו כמו לכולם. טוב, כמובן שאבא שלי לא נח ולא זהו, והתחיל לחפש דרך איכשהו להציל. סמבור הוא בערך עם הגבול הסלובקי, כהייתי אומר, 150 קילומטר. 150 קילומטר בגטו. ושוב, אבא מצא דרך, ואינני יודע איך, איזה, שמישהו יצר קשר ועבר, אמר ששוב איזה חייל גרמני של הוורמאכט, שהוא יביא אותם. מפוש יביא אותם, הוא לא יכול להביא אותם לסלובקיה. הוא יביא אותם לגבול הפולני, ומגבול הפולני כבר דאגנו שמבריחי גבול יקחו אותם בגבול הפולני, יביאו אותם אלינו לסלובקיה. ואכן, העניין הזה אורגן, וביוני 43, פתאום הגיעו חלק מהמשפחה הזו. אבל כשהם הגיעו, מתברר שלא הגיעו כולם, הגיע רק הדוד הגדול, הבת שלו, שהיא בת גילי, שקרה עכשיו בז'נבה אגב, והגיע גם הדוד הצעיר. אחות של אמא והבן לא הגיעו, אמרתי, מה קרה? איפה הם? אמרתי, לא היה מקום במכונית, אבל על דאגה, קבענו עם אותו נהג שמחר הוא יבוא לאותו מקום, יסוף אותם. ודיברנו כבר עם המבריחים, שגם הם יחכו להם.
אבל למוחרת הם לא הגיעו, אחרי יומיים לא הגיעו, ואז התברר שבאותו יום שהחלק גדול מהמשפחה, השלושה, הגיעו, הם אמרו, טוב, עד מחר צריך להיות באיזשהו מקום. אז הם אמרו, נחזור לגטו. ואז כשהם התקרבו איכשהו לגטו, ראו שהגטו כולו, שהייתה שם שנקרא האקציה הסופית, לקחו את כולם, או שבמקום רצחו, או שלקחו אותם והביאו אותם לאושוויץ כנראה, והלו, הועיל, והם חשדו שאנשים מתחבים, הלו את הגטו באש, או חלק גדול מהגטו. כשהם ראו את האש, כמובן שהם לא חזרו לגטו, חיפשו מקום, ואיכשהו התחבו באיזה מרתף, מתברר שבקומה העליונה של המרתף היה המועדון של ה-SS, אבל שם הם היו. עכשיו, כדי לא למתוח אתכם, קרה משהו שלא יאומן. כלומר, איך אומרים שם, אומר רש"י, על אדם חי, אנשים לא מוותרים. לכן כך אומר על יוסף. עכשיו, הועיל ואיכשהו הייתה תקווה, איכשהו שהם חיים, לא ידעו איך, כי ידענו כמו שהגטו הושמט, אז המשיכו לחפש, בסופו של דבר, אחרי חודש ימים, הם הגיעו. כמובן, כבר אי אפשר לסדר חייל ולא מכונית, הגיעו איזה גויה הלכה עם בגדים גויים של שייץ ושזה, והביאו אותם בעגלה, סיפור שלם, אבל הם הגיעו. והגיעו אלינו כאשר הדודה, שהיא ב-12 שנה יותר גדולה מהאימא שלי, למרות שהם אחת אחרי השנייה, חזרה עם דלקת ריאות מאוד רצינית, עם חום גבוה, וכמובן שאי אפשר להסתיר אותם. את כל היתר הסתרנו על עליית גג. כלומר, במשך היום הסתובבו, במשך הלילה, וביום היו עליית גג. אבל את הדודה אי אפשר היה, והמשטרה מפעם לפעם עשתה ביקורת. ופה אמרתי קודם שהעובדה שאבא מסר את הדירה לאיש הזה, איך אומרים, בלי מחלוקות ובלי הרבה צעקות, אז הוא בכל אופן, זה עזר, כאשר אמא אז אמרה, אין לי ברירה, היא הלכה לאשתו, לאמא. זה סיפור, הווטרינר הזה היה אלמן, והייתה לו ילדה קטנה, ורינקה, ומי שטיפל בה זה הסבתא שלה, כלהיינו, החותנת של הווטרינר. והחותנת הזו הייתה לא פחות ולא יותר מאשר פולקדויץ'. פולקדויץ' זה גרמני שגרו בסלובקיה, והם היו בדרך כלל אנטישמים יותר מאשר גרמנים ומאשר סלובקים. אבל היא אומרת, אין לי ברירה, והיא הלכה אליה, באה אליה, ואומרת, מה יש גברת נדלוביץ'? ואומרת, תראה, יש לי בשורות טובות, יש לי בשורות רעות, והיא התחילה לבכות. ואומרת, מה יש? הבשורה הטובה שהצלחתי להציל את אחותי. והבשורה הרעה היא שהיא חולה מאוד, וכנראה יתפסו אותה. זאת אומרת, אל דאגה, אם באה המשטרה, את יכולה להביא אותה אליי הביתה, פה. אז היא אמרה, תשמע, זה לא רק היא, יש לה גם בעל, בת, בן, וזהו. היא אומרת, אני, מה את חושבת שאני לא ראיתי שיש אצלכם פעילות בזאת, אותה חצר. שום דבר תקחי, אם צריך, את יכולה לכולם להכניס הנה אם באה המשטרה. למעשה, מאותו יום, המצב היה הרבה יותר טוב, כבר לפנות ערב הם יצאו לחצר, היה קצת יותר קל. וככה הם היו אצלנו במשך כמה חודשים, אבל אי אפשר היה להמשיך ככה, כי אף פעם לא ידעת מה יהיה מחר. לכן למעשה מה שקרה, הבריחו אותם להונגריה, כאשר בהונגריה באותו זמן עדיין היהודים חיו יחסית ליתר אירופה מאוד מאוד יחסית טוב. הכל עניין יחסי כמובן. ולא רק זאת, אלא בבודפסט באותו זמן היו כל מיני גורמים, שגרים זרים, שחלק מהם ידועים, חלק לא, שחילקו כל מיני תעודות לפליטים כאלה. וככה הם היו מבסוטים שהם פתאום יכולים לישום ולהסתובב. זה מה שהיה בערך, הם עזבו אחרי החגים ב-1943. ואז ב-44,
כשאמרתי שאנחנו כבר היינו בדרך, ידענו שהחליל מתקרבת, נפטרה הסבתא שלי, סבתא ברכה נפטרה, זאת כמה שאני יודע, אישה האחרונה שנפטרה במזרח סלובקיה, והובאה לקבורה יהודית נורמלית. אגב, במאמר מוזכר, אסמותיה עלו ארצה, והיא כרגע על יד סבא ויד אבא שלי בפתח תקווה בסגולה. אבל הייתה לוויה, כשאנחנו חוזרים מהלוויה, אנחנו, בא מישהו ואומר, שהוא חבר'ה, כל אחד שיהיה בבית שלו ויסגר, ובשום אופן לא לצאת לרחוב. מה יש? ברחוב יבוא עוד מעט הרבה חילות גרמנים, כאשר הם צועדים או נוסעים מפולניה להונגריה, כי ברגע זה גרמניה התחילה לכבוש את הונגריה. ולכן למעשה, למוחרת הלוויה, למרות שאבא שלי ואחותו היו יוצפים שבעה, החליטו שהם צריכים לקום ולטפל בהצלה. שוב, אני לא נכנס לפרטי פרטים, כמו שאמרתי, הדודה הזו שהייתה במחנה מעצר ושוחררה, ושהייתה חולה טיפוס כביכול וכולי וכולי, היו לה שתי בנות. הבת אחת הייתה כבר בגיל שהייתה ברשימה, ולא לקחו אותה כי הייתה בטיפוס, כביכול. והבת השנייה הייתה יותר צעירה, אבל גם כן הגיל עושה את שלו, ופחדו שיקחו אותה. אז הבריחו אותם להונגריה, הבריחו אותם לשתי הדודות במונקאץ', והם היו שם במונקאץ', והם שם חיו. ואז הדודה שלי, ששמע שהגרמנים נכנסים וכובשים את הונגריה, נסעה, התחילה לבדוק מה ניתן לעשות כדי להציל את הבנות, ואולי גם את יתר בני המשפחה, ואבא שלי התחיל לבדוק מה ניתן לעשות כדי להציל את אחותו מקושיצר, שהייתה לנו כבר בינתיים בת, אריקה, וכמו כן, לא, יש לי בעיה, תודה. וכן, להציל את המשפחה שכל כך נהנתה מבודפסט. ואבא הצליח במשימתו, ובאמת אחרי כמה ימים חזר וכאשר כל אלה הוברחו חזרה, אלה מבודפסט הגיעו לסלובקיה, וגם הדודה מקושיצה בעלה וזהו. אבל היה צריך למקם אותם, כי למזל הבוצר כבר אי אפשר להביא, כי היה ברור שלמזל הבוצר אנחנו צריכים לפנות. אז הוא מיקם אותם בכל מיני מקומות, כאשר את הבת, זו מבודפשט, שהיא בת גילים, היא אותה מקמו כעוזרת, כמטפלת לילדים של משפחה של אותו נצ'לניק, אותו ממונה על המחוז, שהוא שילח את אשתו להוריה, כי הוא פחד מהקרבות שמתקרבים מהחזית, ואיש כביכול תהיה שם המטפלת של הילדים. אגב, היא לא החזיקה שם המעמד, היא אחרי זה הצטרפה אלינו. אנחנו, כמו שאמרנו, זה סיפור ארוך, קודם חשבו שיצאו את כל היהודים ממזרח סלובקיה, בסופו של דבר, כמו שאמרתי קודם, נתנו לנו הוראה לעבור, ואנחנו עברנו למזכה שלב ניצח. נזר במילה על הלוויה של הסבתא. ידעתי. כמו שאמרתי, הווטרינר, קיבל הוראה לעבור למקום אחר. ואז הדירה שוב הייתה פנויה, לא חלילה בשבילנו, אבל עמדה לרשות הממשלה, והיא העמידה אותו לרשות רופא מחוזי חדש שהגיע. הגיע רופא מחוזי חדש, ושיקנו אותו בדירה הזו. לא היה איתו יחסים מיוחדים, היה באותה חצר, אבו שלום וכו'. כשסבתא נפטרה בלילה, זה היה בי"ח באדר, 1944, ואז בבוקר אבא נכנס, ואני במקרה הלכתי איתו לרופא הזה לפני שהוא הולך למשרד שלו, כי המשרד שלו היה במשרדי הממשלה, דופק בדלת, ואומר לו, דוקטור, אני צריך שתחתום לי על אישור ללוויה, כי צריך שם אישור מהרופא המחוזי. הוא אומר, לא, מה פתאום, אצלנו
לוויה עושים אחרי 3 ימים, ולא כשהמת עדיין טרי. אבא אומר, אבל אצלנו קוברים משהו יותר מהר. אז הוא אומר, טוב, אבל אני נוהג כמו שאצלנו. ואז אבא שלי, שהפעם לא ראיתי אותו, אף פעם לא ראיתי אותו ככה, לכן ספי עומד על זה שאני אספר את זה, הוא נכנס לימין, אני לא אגיד מה זה, הוא תפס את הרופא הזה בצוואר, ואמר לו, תראה, או שאתה חותם ונותן לי את האישור, או שאני לא יודע מה יהיה. והאיש הזה הוציא את העת, הוציא את הטופס שצריך ונתן את האישור. אני לא האמנתי שאני רואה מה שאני רואה, אבל אגב, אחרי זה שאלתי את אבא, תגיד לי, מה זה היה? הוא משמע, בשביל אמא שלי, אין משהו אחר, מה אני אשאיר אותו? טוב, לא מבין, בכל אופן, סיפור שמראה רק מה עושה הלחץ. טוב, נחזור לעניין שגדו שם בנסקה שטבניצה. בנסקה שטבניצה זה במרכז סלובקיה, ממש מרכז סלובקיה. ושם חיינו, היה לנו דירה, שכרנו, והיינו, מעשה, מי היינו? היינו אבא ואמא, אחי אריה ואני, ואבא דודה, זו שהייתה כביכול השפחה של הנשניק שלא החזיקה ממד, וסבא שלמה, אבא של אבא שלי. וזהו. ואנחנו כך חיכינו, בלילות שמענו את האווירונים שנוסעים להפציץ את בודפסט, וזהו. חיכינו, ולשכנים הגויים היה רדיו, שמענו את הרדיו, היה פלישה בנורמנדי, יחסית טוב. ואז, באוגוסט 1944, קרה משהו שהיה ברור שיקרה באיזשהו יום. הצבא הגרמני החליט לא לסמוך על הממשלה הסלובקית, כאשר החזית תהיה קרובה, והיא עשתה אותו דבר מה שאתה בהונגריה, והיא התחילה לפלוש ולכבוש את סלובקיה. כשעשו את זה, כשהחייל הראשון, הגרמניה עבר את הגבול פורמלית, כאילו לכיבוש, הוכרס על התקוממות. ההתקוממות הייתה במרכז סלובקיה, כאשר המרכז היה בנסקה ביסטריצה, שזה לא רחוק ממקום שאנחנו היינו בבנסקה שטבניצה, ולמעשה השלטון נתפס על ידי חלק מהצבא הסלובקי עבר אליהם, היו פרטיזנים ביערות שעברו והתחילו להגיע גם כל מיני עזרה, הן מהצבא הרוסי, הן מהצבא מהמערב, מאנגליה, והיה חלק גדול, הייתי אומר כ-40% מסלובקיה, הייתה ההתקוממות. כאשר ברטיסלבה, וכמובן מזרח סלובקיה, לא כללה את זה. אנחנו הגשנו את עצמנו חופשיים, וממש היה ברור שזה אנטישמים אין למקום, אבל הצבא הגרמני ידע שאם יש דבר כזה כמו מאחורי הגב, כוחות עוינים, והיו בהחליט כוחות עוינים, הם לא יוכלו לנהל את המלחמה, אז הם עשו מאמצים על אנושיים לכבוש את כל השטח הזה. וככה הם לעד לעד כבשו. ולמעשה הגיעו, זה היה באוגוסט, ביום כיפור, אנחנו היינו עוד בבית כנסת, בעיר של בנסקה שטבניצה, אולי אראה לכם את התמונה אחרי זה של הבית כנסת הזה, כאשר, אנחנו היינו שם בתפילה, גמרנו מוקדם את המוסף, את המנחה, ואמרנו, נחזור לנעילה. אבל באותן שתיים, שלוש, התברר שהגרמנים הגיעו כמעט עד לשערי העיר, ולמעשה, עם צאת החג, אני לא חושב אפילו שהספקנו משהו לשבור את הצום, רצנו לרכבת, ועלינו לרכבת בכיוון מזרחה, כי הצבא הגרמני בא מכיוון מערב. והגענו למקום המזרחי, העיר המזרחית ביותר, שהייתה עדיין תחת השלטון ההתקוממות, ששמה, שם העיר זה בשם ברזנו,
ברזנו על הנהר הון, ברזנו נטרודום, זה נקרא בסלובקית. שמה, וואו, וואו, וואו. ושמה, למעשה, שוב, היינו שבועיים, שלושה, ובינתיים כל הזמן חשבנו שאו, יבוא עוד עזרה ועוד עזרה, והתברר שבונים שמה, מכינים מי זה, הייתי לא הייתי מסדי תעופה, על המסלולי נחיתה בשביל עזרה, ואבא בתור קבלן מקצועי ובעל מקצוע, התנדב ונהל את העבודה הזו, ובאמת התקדם, עד שיום אחד פתאום בעיר יש שמועה שהגרמנים נמצאים על יד שערי העיר, אני תפסתי איזה אופניים, מהר הגעתי לאבא ואמר, אבא, בוא, נברח כי צריך ללכת הגרמנים בדרך. הוא אומר, מה פתאום? תסתכל, פה יש פלוגובניק, פלוגובניק זה סגן אלוף הרוסי, הוא מחכה פה באוניפורמה חגיגית, כי בעוד כמה דקות האווירון הראשון עומד לנחות. ועוד אני מדבר עם אבא, זהו, בא אותו פלוקובניק לאבא שלי, ואומר לו, אדוני, תברח, אנחנו לא יבוא שום אווירון, הגרמנים כל רגע יכולים להיכנס. ואז ברחנו מהר הביתה, אמא והדודה, שהייתה גם כן בשתם יצא, אותה דודה מאותו מחנה מעצר, הם הכינו בינתיים צידה לדרך, מה שאפשר להכין, ורצנו ברגע שאבא ואני הגענו, רצנו לרכבת ועלינו לרכבת, בכיוון עכשיו מערבה, קודם הגענו ממערב למזרח, מערבה, ונכנסנו לרכבת, ורכבת התחילה לזוז. פה יש סיפור קטן, דווקא פיקנטי, בזמן שאני הייתי בשדה התעופה וכולי, האמא ודודה הלכו לעשות קניות, בדרך מהקניות, הם רואים באחת המדרגות של איזה מניין ציבורי, יושב יהודי, ומסתכלים עליו, אז הדודה אומרת לו, רב נוסן, היה בעירה שלנו יהודי בשם נתן שיינפלד, כולם בעירה קראו לו רב נוסן, יהודי מאוד מכובד, זהו. אז הוא אומר, כן, אומר, מה אתה עושה פה? הוא אומר, איבדתי את המשפחה. המשפחה, באנו הנה ואיכשהו נלמו לי. נו, אז לא תשאר פה, בוא. אז הוא בא איתנו לאותה רכבת, ובא איתנו גם כל ההמשך עד לסוף המלחמה. עכשיו, כשהגענו למקום, והוא היה יכול לפתוח, מה שהיה לו, לא היה לו תרמיל גף, במקום תרמיל גף היה לו סדין גדול, בתוך הסדין הכניס את הדברים שלו, והיר את הסדין על הגף. כשהוא הוריד את הסדין מהגף ופתח אותו, התברר שזה סדין של הדברים של אשתו. ושלא נמצאים אצל, ושלא נמצאים אצל אשתו כנראה. טוב, אין ברירה, זה מה שהיה. אז הוא בא איתנו גם כן. ואז נסענו ברכבת, הרכבת נסעה כמה קילומטרים, 20-30 קילומטר, ואז היא עצרה, ואז כולם אמרו, אין מה לנסוע הלאה, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, אבל גם המיכאל וגם הגבריאל היו במקרה זה, צבא הגרמני שהיה משני צידי הרכבת, ואנחנו ירדנו מהרכבת עם מעט הפקל שהיו לנו, מצאנו איזו עגלה שמישהו, וכידענו דבר אחד ברור, שהמקום שתחנת הרכבת, ויש לי תמונה מהתחנת הרכבת הזו, אז מקביל לזה הולך הכביש הראשי שמוביל בין בנסקה ביסטריצה לברזנו, והכביש הזה הצבא יעבור, אז צריך להתרחק איכשהו הצידה, מצאנו עגלה, לקחה אותנו 5 קילומטר צפונה, לכפר שנקרא בוקופצה, ולכפר הזה הגענו כבר די מאוחר בלילה, הכפר הזה, בכניסה לכפר היה בית ספר, שאגב היה הבניין היחידי הבנוי עם לבנים וכולי ועם גג, היתר היו הכל כאלה, רק דברים מאוד מאוד מעץ, ושמה מתברר שלא היינו היחידים, כל היהודים מהסביבה שברחו, הרבה מהיהודים מהסביבה שהגיעו לשמה, ושמה בילינו את הלילה. ולמחרת בבוקר רצנו כולנו ליער. וליער הזה גם ברחו כל אנשי הכפר, וכל היהודים האחרים, כל אחד ליער אחר. אגב, הכפר הזה הוא מסביב יער,
יש לי תמונה, נראה לכם אחרי זה ותראו מה זה. וככה הגענו ליער, היינו שם איזה יומיים, ואז הגויים החליטו מה יש לנו לעשות פה ביער. והם חזרו חזרה, ירדו לכפר, ידענו שכולם יודעים שפה יש יהודים, הגרמנים יבואו, ישאלו אותם איפה יש יהודים, יגידו, אז החלטנו לעבור למקום אחר, וככה עזבנו בבוקר והתחלנו לנדות. הבעיה הגדולה הייתה, לא היה מי שיסחוף, כי אמא שלי הייתה אישה חולה, לא יכלה לסחוף, סבא שלמה לא היה יכול לסחוף, אריה היה ילד יחסית קטן, אז למעשה מי שנשאר זה הדוד ואבא, וגם בדודתי ואני סחבנו מה שיכולנו. וככה הגענו, כל היום נדדנו, יחד איתנו הגיעו עוד שלוש משפחות, משפחה אחת מהעירה שלנו, משפחת שיינפלד, שהם גם כן ברחו אותו דבר, ועוד שתי משפחות, פריד ועוד משפחה, ממקום אחר, הם היו גיסים, וככה שלוש משפחות הלכנו, הלכנו, בערב הגענו, לא היינו בין כך כוחות, אמרנו, עד פה, אין לנו הלאה ללכת. והאסטרטגים הגדולים התחילו לעשות חישובים, אבל אנחנו חושבים שזה מקום יוצא מן הכלל, זה לא למעלה על ההר, זה לא קרוב למטה, שפטרולים יכולים להגיע, פה נתמקם. בערב התחיל לרדת גשם, גשם זרפות, ובסביבה הזו, ולא רק שמה, שיורד גשם כזה חזק, זה סימן שבעוד יום יומיים יבוא גם שלג. זה התחילת החורף, החורף מתחיל שם בגשם החזק. ככה היינו שם כל הלילה, נרטבים וכו'. בבוקר הגשם עזר לנו, כשהאדמה נעשתה יותר רכה, התחלנו לחפור וחפרנו בונקר, ואנחנו, הבונקר של המשפחה שלנו, שכמו שאמרתי, כללה את כל אלה שהיו ברכבת, כולל את הדודה והדוד, וכולל את רבנוסן, גם כן בא איתנו, ואנחנו היינו בבונקר אחד. כמו כן, היו עוד שני בונקרים אחרים, שתי המשפחות האחרות. וככה הגענו למקום הזה. אבא, רק, זו שאלה חתיקה, שואלים, בכמה היית אז, שואלים, ותספר בכל אופן מי היו אנשים איתכם בבונקר. מי היו, כן. ובכמה היית? אני הייתי אז סמוך אחרי בר מצווה, פחות מ-14, אבל זהו, פחות או יותר, ב-13.5-14. ובבונקר היו איתנו, אז נתחיל ככה, סבא שלמה, אבא ואמא, בת דודתי, ז'נבה נקרא לה עכשיו, שהיא בז'נבה עכשיו, אני ואחי, הדוד שהגיע מהגטו סמבור, ושהוא לא עבר להונגריה, שהאימא שלי לא ישתה לי, אמרת, היא לא תעזוב אותו, היא עכשיו האפוטרופסית שלו, אז הוא היה איתנו כל הזמן, ורב נוסן. זה היינו למעשה, לא סברתי, 4, 5, 6, 7, 8, 10 איש היינו. מה שקרה, לגמור את החלק של הבונקר, שלמעשה, מה שאיתנו הייתה צידה על הדרך, אחרי כמה ימים זה נגמר, אז התחילו לחפש מה עושים. אגב, מים לא הייתה לנו בעיה, היה איזה מים זרמו שם לא רחוק, ואחרי כמה ימים היה שלג, כמה שרוצים, לא הייתה בעיה. ועצים היו, הדוד יצחק, ואני היינו את העצים מכינים, ולמעשה הטמפרטורה ירדה והגיעה מהר מאוד -8, -10, ולכן היו חייבים כל הלילה להסיק, כלומר שיהיה מדורה, והמדורה הזו כמובן עשתה שם, אבל לא הייתה ברירה, וזהו מה שככה ניסינו להחזיק מעמד. כאשר גבי האוכל, כמו שאמרתי, התחילו לחפש, והחליטו שבכל בונקר, כלומר שלושה אנשים ירדו למטה לכפר, ויראו מה הולך שם. הניחו שהגרמנים בערב לא מעיזים לבוא מחוץ לכבישים הראשיים. באמת באו בערב וחזרו שמחים, כמה שאפשר להגיד מן השמחים, ואומרים, שמע, יש חנות, אפשר לקנות לחם,
אפשר לקנות תפוחי אדמה, אפשר לקנות שועית, מלח, ואין בעיה בערב, כשמתחיל להכשיר, נמצאים שם פרטיזנים, ולכן אין שום סכנה שהגרמנים יבואו, זהו. אחרי, ככה החליטו שכל כמה ימים יורדים ומביאים אוכל ומנסים להכבין גם רזרבה, כי לא ידעו מה יגיד המחר. כאשר בדרך למטה פתאום הם פגשו עוד איזה יהודים, איפה אתם? מתברר שהבונקר שלהם הוא באמצע הדרך, בינינו לבין הכפר. אז לאבא הם הלכו כבר דרך הדרך, היד הבונקר, והם הצטרפו וירדו יחד, והיה גם חברה. אבל יום אחד כשהם ככה יורדים, הם צועקים, אנחנו פה, תצאו, תבואו, אף אחד לא עונה, נכנסים פנימה ורואים שכולם נרצחו. מתברר שבכל אופן, יחידה גרמנית העיזה לעלות קצת ליער, והיא נכנסה שם לבונקר, או שזו הייתה על שנה, אנחנו לא יודעים, ורצחו את היהודים האלה שם. זה מה שהיה לגבי... ואז יש סיפורים של פרטיזנים שעשו לנו צרות צורות, ויש אולי סיפור קטן שאני כן אספר. כמובן שאני כילד רציתי מאוד לרדת, וההורים לא הרשו לי, וכנ"ל היה בת דודתי רצתה לרדת, אבל כלפי ההורים שלי לא יוכלו להיות כל כך נוקשים כמו לכלפי הבן שלהם. ובלית ברירה, אחרי שהיא נדנדה, הם הרשו לה, והיא ירדה, ואז בדרך כלל ירדו תמיד שלושה מכל בונקר אחד. ואז כשהבן, הדוד שלי חוזר מהבונקר שלי, ואומרים, איפה סלצ'ה? אנחנו קראנו לסלצ'ה. אז הוא אומר, היא אצל הפרטיזנים. מה פה? הוא אומר, תראה, הפרטיזנים באו, חטפו אותה, ואמרו שהם לא משחררים אותה. ואז בבוקר, אבא לקח עוד שני אנשים מכל בונקר, עוד אחד, ואומר, אני הולך לפרטיזנים. לא ידעו בדיוק איפה זה המפקדה, אבל פחות או יותר ידעו את הכיוון. ואז הם באו למפקדה, וכמובן היה שם השמירה בכניסה ל... מתחם הזה, הוא אומר, אני לא נותן לכם להיכנס, אז אבא אמר, אתה מבין, הוא לא נותן, אני לא עזוז בלי שאני אדבר למפקד. בסופו של דבר בא המפקד, והוא למפקד, אני רוצה את הבת שלי חזרה. זאת אומרת, תראה, היא רוצה ללחום איתנו, היא אמרה, וזהו. הוא אומר, אני אבא שלה, ואני אחליט אם היא תלחם או לא, היא תבוא איתנו, היא עדיין בגיל כזה לא בשביל ללחום. ואז התחיל ויכוח שכמה פרטיזנים עושים לנו צרות, אני לא נכנסתי לזה, הם באו, הורידו מאיתנו את הנעליים הטובות, הורידו את השעונים, אותם פרטיזנים שכביכול לוחמים נגד גרמנים. ואז אבא הגיע להסכם איתו, עם המפקד הזה, שייתן תרומה, כן, הוא בא בטענות, אתם לא עוזרים למלחמה נגד הנאצים. אז הוא אומר, אין מי שילחם, מה אתה עושה? שאבא שלי שוכב עם התקף, או שאשתי שחולה, מה? הילדים הקטנים. אבל מעט המעט כסף שיש לנו, נתרום לכם שתוכלו את זה. ואז הוא עשו הסכם, והוא הוציא פקודה של כל הכוחות הפרטיזניים במחוז, שלא לנגוע בנו, אלא להפך, לתמוך בנו, לעזור לנו וכו' וכו' וכו'. ומאותו יום ואילך לא היה לנו צרות עם הפרטיזנים לפחות. וזה למעשה היה, אם כי מה שאני צריך כן להגיד לגבי פרטיזנים, באיזה יום מסוים, הסבא שלי שלמה קיבל התקף, סטרוק, ולא ידעו מה לעשות, איכשהו שוב הזקנו את הרופא של הפרטיזנים, הוא היה יהודי, שמו היה דויץ', דויץ' נקרא גרמניה, גרמני, והוא בא ולמעשה הוא אמר, אין לי מה לעשות, אני יכול רק להקיס דם, אולי זה קצת יעזור. לו היה תרופות, דעתי חייב להיות תרופות. אז הדודה שלי, שהיא הייתה ג'דה, לא סתם, אמרה, תן לי רצפט, תן לי מרשם. ומה תעשי איתו? תן לי מרשם. הוא נתן מרשם, היא ירדה לכפר, לקחה מאיזה גויה בגדים,
נסע לעיר בנסקה ביסטריצה, שהייתה בשלטון גרמני, נכנסה לבית מרקחת, קנתה את התרופות, ולא רק זאת, הלכה לדואר, ניסתה להתקשר עם האחות שלה שהגיעה מקושיצה והיא גרה בברטיסלבה, וזו דירה, זה שוב סיפור איך משכנו אותה. בסופו של דבר היא חזרה, ולא יודעת אם התרופה עזרה, אבל למעשה סבא שכב ככה כשלושה חודשים, וזה גרם מזה בעיה טכנית. כי היה מקום, היינו עשרה איש, המקום לישון הייתה לעשרה איש אם כולם היו על העוקם, על הצד. אבל סבא כחולה היה צריך לשכב רגיל, אז היה חסר מקום. אז אבא התנדב ואומר, אני בן כך, צריך להיות באש, ואז הוא למעשה טיפל כל לילה באש, שבאמת היה קר מאוד, וזה היה טוב. אחרי זה היה לו עוד ג'וב, שאני תכף אגיע אליו, לגמור עם הכפר. כמו שאמרתי, בכפר הזה היו בערב פרטיזנים, היו פרטיזנים, כשבלילה עזבו וחזו לבסיס שלהם, לילה מסוים, ערב מסוים, שני פרטיזנים השתקרו ונשארו, נפלו שינה עמוקה בתוך החנות, ובבוקר כשבא הפטרול הגרמני עם האופנועים, מי שראה סרטים מהמלחמת העולם השנייה ראה ודאי את האופנועים של הפטרולים הגרמנים, הם שמעו את הרעש של האופנועים, התעוררו, תפסו את האוטומט שלהם, הקלצ'ניקוב, וירו והרגו את שני הגרמנים. היתר הפטרול עשה אחורה פנה, היה ברור שיהיו לזה תוצאות, עוד באותו יום אחר הצהריים, באה יחידה גרמנית, שפכה בנזין או לא יודע מה, שרפה את כל העיירה, ממש כל הבתים שרפה הכל. אין חנות, אין שום דבר. זהו. ולמעשה נשארנו בלי אוכל. הדבר היחידי שהיה לנו, היה לנו קצת, איזה שניים או שלושה לחמים, שאבא הכניס קיצוף, שזה רק בשביל הילדים, ולסבא, החולה, וכל היתר אכלו אך ורק שועית. השועית הייתה מאוד יבשה, לכן היה צריך לבשל אותה לפחות יממה שלמה, אבל לא הייתה בעיה, כי האש כל הזמן דלקה, וככה אכלנו שועית. אגב, רק בתור זה, אבא שלי אף פעם לא שכח את זה, וכל חייו היה מנהג בביתו שלפחות פעם בשבוע אוכלים רק שועית, לזכר הבונקר. בכל מקום, זה היה הבונקר, אני אסיים את החלק של הבונקר בשביל שאני אבוא למשהו אחר, וככה היה כל הזמן. אני אישית עזרתי לדוד שלי לכרות עצים, להכין אותם, לחתוך אותם וכולי וכולי, ואיכשהו קפו לי שתי אצבעות, ולא יכולתי ללכת, ואז אני גם כן הייתי כל הזמן ישבתי, זאת אומרת, בימים האחרונים, ואז בשבת בבוקר היה יום שמש, השבת זה לא סתם שבת, זה השבת הגדול של 1945, וסבא שלמה, פעם ראשונה, לאחר שלושה חודשים, קם משכיבתו, אי אפשר להגיד מקם ממיטתו, כי לא הייתה לו מיטה, שם משכיבתו, עזרו לו לצאת החוצה, הושיב אותו על כיסא, מה פוש כיסא? עצים שחתכו, שיפרו לכיסאות, וישבנו, וככה, ונהנים מהשמש, ואז שומעים רעש גדול, אבל רעש של שמחה. קיצר, הגויים של הכפר באו עם כל מיני דברים טובים, ואומרים, הצבא הרוסי, אז כרגע עבר כבר דרך הכביש הראשי, הם לא נכנסו לכפר, כי הם כבר קרוב מאוד לבנסקה ביסטריצה, וכן, התחלנו לשמוע גם את התותחים שכולם כבר מערבה שלנו, כי קודם שמענו את התותחים מעלינו. ולמעשה אתם משוחררים, הועיל והסבא ואני לא יכולנו ללכת, אז הזמנו מסחלות למוחרת, וככה כל שלושת הבונקרים ירדנו. המשך אני אגיד אחרי זה. עכשיו רק נגיד מה שקרה בהונגריה. אז אמרנו שבהונגריה הדודה מקושיצה באה לסלובקיה, שאבא הצליח לבריח אותה, בערך בחודש אדר 1944,
היא והבת שלה, הוא מיקם את זה לידי פקיד ממשלה, שאשתו נסע לכפר, כי פחדו להיות בעיר הבירה בברטיסלבה, שהפציצו אותם, והבעל מצא איזה מכסה אחרת, אבל תפסו אותו ברחוב, ולקחו אותו למאוטהאוזן, הוא חזר. לעומת זאת, הדודים שהגיעו, הדודות והדודה שהגיעו מבודפסט, גם כן אבא מקיים, והם שחררו עוד 3 חודשים לפנינו, כבר בחודש, נגיד, אוגוסט, ספטמבר הם שחררו, ומכל מקום, מה שנשאר, מי שלא הצלחנו להציל, זה היה המשפחה במונקאץ'. כשהגרמנים נכנסו למונקאץ', דבר ראשון, למחרת היום, ממש יום או יומיים אחרי זה, לקחו את שתי הבנותות. למה? כי הם היו רשומים כזרים. היה להם רשות לשבת, מין תושבות כזו, אבל הם לא היו אזרחים. אז לקחו אותם לגטו. אחרי כמה ימים לקחו את כל המשפחות. שתי הבנותות אלה, שאנחנו במשפחה קראנו לה פוטיו ובובו, פוטיו היותר גדול ובובו, הם נשלחו לאושוויץ. והסיפור שלהם הוא סיפור, כמו שחלק גדול מאנשי אושוויץ, הם הגיעו, הבדודה הגדולה הייתה כבר 18 וחצי, הקטנה הייתה 3 שנים יותר צעירה, מנגלה שם אחד בצד ימין ושנייה בצד שמאל, הגדולה אמרה לא, אני לא אתפרד מאחותי, אבל צד הזה מוצא יותר חן בעיניי, נקשה לאחותה, על הרמפה הידועה של מנגלה, לקחה אותה ביד וחזרה לשורה שלה. כמובן שאם איזשהו אס-אס היה רואה את זה, אז היה יורה בשתיהם. וככה הם היו, והם מעשה שופצו לעבודה במתחם קנדה, מה שנקרא מחנה קנדה. מחנה קנדה היה מבנה שבו אנשים, כלומר, אסירים עשו מיון של בגדים שלקחו מכל האלה, כלומר כל המזוודות, כל מה שאנשים עזבו בכניסתם לקרמטוריום, העבירו אליהם, והם שם מיינו את זה. עכשיו, למה קראו לזה מחנה קנדה, מי שלא יודע? מפני שהחלום היה להגיע למקום טוב. קנדה, ידעו כולם שזה מקום טוב. עכשיו פה חשבו שזה מקום טוב יחסית, למה? כי אולי באחת המזוודות ימצאו איזה אוכל, או ימצאו משהו שיכול לעזור להם. כי זהב וכסף לא היו צריכים, כי זה לא היה עוזר להם. והבנות דות האלה היו שם ועבדו שם, והיה להם קשר, אם אתם זוכרים שסיפרתי, שעם הטרנספורט של הנוער שלקחו אותו לייבו, לאופר, שהוא היה בזונדה קומנדו, הוא דיווח להם כל פעם מה שהולך. אגב, אותו אחד, הוא היה גם בהתקוממות שהייתה, בין הבודדים שנשארו בחיים. ומכל מקום, הוא ידע, הוא ראה שלקחו את הסבתא, כי הוא היה שכן שלהם. אבל בלי קשר עם זה, הם מיינו את הבגדים. ואז אומרת אחת לשנייה, תסתכלי על הסמלה הזו, היא לא מזכירה לך משהו? אז השנייה אומרת, כן, וסבתא היה אותה סמלה. התחילו לחטט בכיסים, והיו בכיסים, אני אומר, 2 כיסים, ואז מצאו דבר אחד היו בכיס. היה צור של תמונות. כל תמונות המשפחה שהסבתא החזיקה, זה דבר היחידי שהביאה איתה לאושוויץ. והם לקחו את התמונות האלה. אנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה איתה. איפה זה מחו לאיבוד, וכל המשפחה מצטערת, אז זה כאילו בתמונות מיוחדות במינה. זהו, עכשיו, לספר עכשיו מה שהיינו שם על יד המחנה בסוף. בסוף, טוב. לא, כי יש לי איזה סיפור. בכל אופן, הדודה הזו, הסבתא שלהם, שקראנו לה מימה איידל, היא ישר נלקחה לקרמטוריום כמובן, בגיל שלה. היא קרא לה גורלה כמו כל אחד בקרמטוריום, אבל
למעשה, זה היה יום האחרון שקרמטוריום 4 היה פעיל. למחרת הייתה התקוממות, וקרמטוריום הזה פוצץ. מי שמכיר את הסיפור של ההתקוממות, היה קרמטוריום אחד שפוצץ, זה הקרמטוריום מספר 4. ולמעשה, כמה ימים אחרי זה, גם יתר המשרפות הפסיקו לעבוד. אבל קרמטוריום הזה, היא הייתה בין האחרונים שהיה, וזה היה הושענא רבה 1944. זה מה שלגבי בירקנאו. עכשיו, לעומת זאת, היתר שתי המשפחות, אני מדבר על מונקאץ' בקיצור, אז הדודה שהיה לה שני ילדים קטנים והדוד, אנחנו לא יודעים מה קרה עם הדוד, אנחנו יודעים שהוא לא שרת, לא יכולנו למצוא שום עידוד מה קרה איתו, אבל אנחנו יודעים שהדודה והשני ילדים הלכו ישר לצד שמאל, מה שפירוש, שאינם, שלא היו מיד. לעומת זאת, הדודה השנייה ובעלה והבן, הבן שהוא היה בגילי כמה חודשים יותר גדול ממנו, דודיו קראנו לו, דוד, הם הלכו לעבודה, והם שרדו עד למצאת המוות. הדודה שרדה גם את מצאת המוות. הדוד לא היה לו כוח, התיישב, הבן התיישב על ידו, והיה מישהו שאית על מה שאני אומר עכשיו, והדוד אמר לו, תקום ותלך. הוא אומר, אבא, אני לא אעזוב אותך, ואז באו ורצחו את שניהם. הדודה חזרה, אחרי זמן מה. שתי הבנודות, רק בשביל לגמור את הסיפור שלהם, הם לא יודעים, פה זה מתקרה איכשהו משתלב. כשאנחנו השתחררנו בשבת הגדול, למוחרת ביום ראשון, אנחנו המשפחה הגרעינית, כמו שאומרים, נסענו לאיזה הערה קטנה בשביל שם להיות בפסח. הדוד והדודה לקחו איתם גם את רב נוסן, ישר נסעו למקום שכבר היה משוחרר יותר זמן, בקושיצה, להתחיל לחפש איזשהו זכר, אולי ימצאו את הבת. כמובן שהבת לא הייתה, הבנות לא היו שם. ידעו שכל מי שבא מהמחנות עובר דרך ברטיסלבה, זה היה מין צומת רכבת מאוד חשובה, אז ב-45, הדודה שלי עברה לברצ'סלבה, הלכה כל בוקר לתחנת הרכבת לראות אם מגיע מישהו יודע, זהו. אחרי כמה שבועות, אני חושב, כשלושה שבועות, יום אחד שהיא עומדת התחנה ליד הרכבת, מאחת הרכבות, שתי הבנות יורדות. היה קשה להכיר אותם, כי הקטנה שקלה בסביבות ה-20 קילו, קצת פחות, והגדולה שקלה הרבה יותר, אולי 23-24 קילו. ואז היא באה אלינו לקושיצה, והתחילה לפתם אותם, זהו. זה הסיפור של הדודים האלה. עכשיו את ההפסקה, עכשיו, משפחה. אז יש שני דברים, יש את הנושא של סיביר. של שואת... מה? אני מציע, נעזוב את סיביר, כי אנחנו כבר מתקבלים בזמן, אבל כן לדבר על דונאייבצה. מה? על דונאייבצה. טוב, בסדר. לא, סיביר, אוקיי. דונאייבצה. אוקיי, בסדר, דונאייבצה, אוקיי, בסדר. אני אגיד, אוקיי, תראה, אני אמנם, הנושא הוא המשפחה, אבל הואיל ואני הפכתי להיות חלק ממשפחה, תוכנר, רעייתי שתחיה, לאה, היא בת תוכנר, היא נולדה בעירה לא גדולה בשם דונאייבצה באוקראינה, שזה בחלק הדרומי של אוקראינה המערבית, כלומר בין אודסה לקייב בערך, וההורים שלה יחד איתה ועם אחיה הגדול שהיה ב-12 שנה יותר גדול ממנה, הם עזבו, הצליחו לעזוב את רוסיה באמצע שנות ה-30 ולהגיע לפלסטינה, שזה סיפור של עצמו, אבל כמובן זו הייתה עיירה מאוד מאוד יהודית, היו בה הרבה מאוד ציונים שאני הכרתי פה בארץ, לפני שחמתי הייתה מאוד מורה בכל החיים של העיירה,
והיא כל פעם שהיא גרו בירושלים, כל פעם שהיא לתל אביב, הלכתי איתה יחד לבקר כל מיני אנשים מהעיירה שלה, חלק שהיה מורה שלה לעברית, חלק שהיה זה, וכל מיני אנשים, חלק שהיה הרב שלה, ולכן היא הייתה בתמונה, והיא למעשה כתבה זיכרונות על מה שקרה על העיירה, וממנה נודע לנו מה היה גורל היהודים. כלומר, היהודים, רק בשני משפטים, כמו שידוע, חלק גדול מאוקראינה, כי אוקראינה היא גדולה מאוד, יש לה אוקראינה מזרחית, חלק גדול מאוקראינה, הרוב רובו, נכבש על ידי הגרמנים, כמו חלקים אחרים של ברית המועצות. אבל באוקראינה זה היה אפילו יותר גרוע מאשר ביתר חלקים מבחינת היהודים, ששם גם התושבים המקומיים עזו להשמדת יהודים. בעירה הזו ששמה דונייבצה, היה פעם מכרה, היה מכרה שלא היה פעיל כבר. ודאי רובכם מכירים את הסיפור של יער בקייב, שבא ביער בקייב, מה שהיה שם, איך שאנשים נרצחו כשהם בחיים, כלומר נזרקו וכו'. פה הייתי אומר, זה לא בכמויות כמו שהיה בבאבי יאר, כי זו הייתה עיירה יחסית קטנה, אבל הרציחה הייתה אפילו עוד יותר נוראית. אספו את היהודים מתוך המכרה הזה, ובמכרה הזה הלכו, ירו בהם, אבל לא הרגו את כולם, אבל כולם שם נשארו קבורים, וטוענים ששמעו ימים רבים אחרי זה עוד אנחות וצעקות, ולמעשה, אבל משהו נורא. אבל היו כמה יהודים שכמו במקומות אחרים, שברחו יחד עם הצבא הרוסי מזרחה, ואלה חזרו, ואנחנו פגשנו מישהי ששם טיפלה בזה, ומתברר שעוד בימי הקומוניסטים, שזה לא קרה הרבה ברוסיה, בברית המועצות, הקימו מונומנט על המכרה הזה, עם שעה, עם לוחות, לוחות השכרה, ולמעשה יש מפתח לזה. האישה הזו שהכרנו, לא היה מפתח, היא באה איתנו, פתחה לנו, אחרי זה גם בנינו הגדול היה שם ופתחו את זה, ולמעשה זה אנשים שמעו על באבי יאר ולא שמעו על כל מיני מקומות. רציחות כאלה היו בהמון מקומות, ובאוקראינה יותר מאשר בכל מקום אחר בעולם, אם כי היו גם מקומות אחרים. ודונייבצה היה אחד מהאכזריים ביותר שהיו, וזה למעשה, יש לי תמונה של המונומנט הזה, ואני אראה לכם. עכשיו אני מציע שנראה קצת תמונות מה... על סיביר, משתר? לא, רוצה. בסדר, בבקשה. נועם. אבא, אני אעביר לך, אני אעביר לך את השקופיות, בסדר? תודה רבה, תודה. טוב. זו העיירה בשנות ה-20, מזלה בורצה, משלה ברץ, זה הרחוב הראשי, ואתם רואים, אפילו היה אוטו אחד. כן. והבית, סליחה, אתה מוכן לעשות לשנייה? כן. הבית הגדול הזה, זה בית שהבניין שלנו היה מיד אחריו. זה היה בערך הבניין שלנו, הבית שבו אנחנו גרנו. זה מצבה של הקהילה היהודית הקימה, אחרי מלחמת העולם הראשונה, שהביאו לקבורה חיילים יהודיים, אני אפילו לא יודע אם זה מצד האוסטרו-הונגריה או מצד הרוסים, שנפלו במלחמת העולם הראשונה. והקהילה היהודית הקימה את המצבה, ועשו גם הזכרות מפעם לפעם וכולי. וזה אחת ההזכרות שעשו, שאנשי הקהילה עשו את זה. אוקיי, מצד שמאל, זה הסבא שלי שהיה גר בפולניה,
אמא שלי בדיוק באמצע עומדת, משני הצדדים של שתי החיות שלה יותר צעירות, זה סבא דוד, ונמצא על ה... אומרים שזה אני, מי שנמצא התינוק, והסבתא זה הבת דודה מז'נבה, שהיא יותר גדולה ממני בכמה חודשים. כן, ולמטה זה שני הדודים, שני הדודים, אחד מהם, זה שכרגע מצד ימין, הוא הדוד הזה שהיה איתנו בבונקר, שאיחר את הרכבת לסיביר, אם אפשר להגיד ככה, ולעומת זאת השני זה הדוד שהיה בסיביר עם כל המשפחה, הוא התחתן בסיביר ונולד לו בן בסיביר, שאגב לימיו היה תת אלוף בצהל, היה קצין חימוש ראשי. קצין הספקה ראשי, לא משנה. אבא, ראיתי במקרה שמי שעשתה עכשיו את מישן זה מרים דוד. אתה אולי רוצה להגיד מילה, בדיוק כשאנחנו מדברים על סיפור ההצלה, על הקרונות שאבא שלך בנה. מרים דוד פה, רגע? היא עלתה הרגע, ראיתי. טוב. אין לה אבא ברמפון. כן. תראה, אני לא רציתי, באמת אפשר לספר, איך אומרים, כמו אגדה, כל הלילה. אנשים ניסו להציל את עצמם בכל אפשרות, כי למעשה, ואני לא נכנס פה לסיפור של הונגריה, אם היהודים ידעו מה יכלו לעשות. בסלובקיה ידעו לפחות שזה לא הולכים למחנה עבודה, אלא זה פשוט מאוד להשמדה. ולכן עשו כל מאמץ שאפשר, התחבו וכו'. בסלובקיה אין להם הרבה אוצרות טבע. בסביבה שלנו, של העיירה שלנו, יש אוצר טבע גדול, יערות, עצים. ולמעשה מהעצים האלה קלטו אותם והפכו אותם לפחמי עץ. ואת פחמי עץ האלה היו מוכרים לשוויצריה. את הפחמי עץ היו שולחים בקרנות סגורות עם גגות כדי שהגשם לא יקלקל אותם. מתברר שאויל ואנחנו, כמו שאמרתי, הכרנו שם את העובדי רכבת וכו' וכו', אז למעשה הצליחו לשכנע שישירו, לא יגיעו גבוה מאוד, ישירו קצת מקום, לא ימלאו את הקרון, ויהודים עלו למעלה, ובדרך כלל 4-5 יהודים, וניסו להגיע לשוויצריה. 4 או 5 כאלה ניסיונות הצליחו. קיבלנו מהם מברק, הגענו. או איזה סימן שהיה. אחרי, אני חושב שהמקרה החמישי, הפסיקו להגיע מברקים, ואז הבנו שתפסו אותם. יש ויכוח למה תפסו אותם, איך תפסו אותם הגרמנים. יש טוענים שתפסו אותם פשוט מאוד, מכיוון שזה היה חורף, היה הרבה שלג, ופתאום קרון אחד השלג היה יותר נמוך, כי הנשימות של אנשים מתחת לגג, הם חיממו את הגג והיה פחות... יש דעה אחרת שגרמנים היה על שנה, לא משנה. בכל אופן, כמה מהם נשלו. עכשיו, זה לא שייך לגברת דוד. גברת דוד, אז אני אמרתי קודם, לא יודעים לכם, אבל קודם כתבתי ככה, למעשה, מהטרנספורטים הגדולים שנשלחו, לא ניצלו כמעט אף אחד. הייתה אישה אחת, מעיירה על ידינו, ששמה הומנה, היא יותר גדולה מאשר העיירה שלנו, היא כ-40 קילומטר יותר מערבה. מהטרנספורט שם הייתה אישה שהגיעה גם כן, סביבות לובלין עד כמה שאני יודע, והיא באומץ לב, גדול מאוד, התברכה, אני עד היום לא יודע בדיוק איך היא הגיעה ללמוד שבת שלה, שהיא פרופסור בבר אילן, כתבה על זה בספר, והיא הגיעה, היא הגיעה לגבול הסלובקי, הבריחה דרך הגבול, והגיעה למזל הבורצה, עברה שמה, והגיעה חזרה להומנה, והיא סיפרה מה הולך,
שמשמידים יהודים, וחשבו שהיא משהו לא בסדר. שלא יכול להיות דבר כזה. ומה זה היה ב-42 בתחילה. יותר מאוחר ידעו. אגב, האישה הזו הגיעה ניצלה, היא הייתה בקריאת אונו, והבדוד הזו שקראתי לה פוטיו, הייתה ביקרה איתה, הם היו נפגשות, זהו. עכשיו נמשיך. אני רץ קצת רץ, בסדר? אוקיי. עכשיו, זה סבא דוד, ומצד ימין, זה המפעל שלו, היה לו מנסרה ומפעל עצים, וזה שני הדודים שם, התמונה שלהם. למטה זה פשוט הקהילה היהודית, שאספו אותם לצורך הגרמני, הנאצים רצו משהו, דרשו מהם שהתייצבו וכו'. אוקיי, זה התמונה, משני הצדדים, זה שתי הבנודות שסיפרתי עליהם באושוויץ שמצאו את התמונות. מצד ימין, עם הידיים בתוך המוף, אני חושב קוראים לזה, זאת אמא שלי, והידה זה הדודה פרידה, זו שנסעה להביא מרשם מבנסקה ביסטריצה אצל הנאצים. זה תמונה שכבר שוב במלחמה דומה, אבל יש פה ילד עם המגן דוד, שזה מראה. עכשיו בספר שאני עוד מעט אגיד עליו, שהוציא, איך קוראים, זה מישהו שדבר עליו, יאן לוינקה, יש הילד הזה גם כן בקריאת הספר. וזה סבא. וזה אבא שלי. זה המשפחה שלנו. התמונה הזו נלקחה ב-1937, כאשר בסוכות, כאשר היה אירוסין של הדודה הצעירה הזו, ננו, זו עם הכובע כמו צבאי. לא, לא. זה... כן. אבא, אני מציע שנתקדם. מה? בוא נתקדם. לא, אני אומר, בוא נתקדם עם המצגת, כן. בוא נתקדם. אוקיי, בסדר. עכשיו, זה כבר לצערנו המשלוחים של 42, זה הקרונות, זה הצבא. אנשים שאתם רואים באוניפורמה, זה אנשי משמר לינקה. חברי משמר לינקה זהו. זה הדוד שאנחנו יודעים, לא יודעים מה קרה לו. הדודה ושני הילדים, אנחנו יודעים שהם הובלו לקרמטוריום, למשרפה, ויעתים יהיה גם לברקנאו. זה הדוד והבן שלו שהתיישב משהיה עייף ונרצח. זה המפה שאיפה שנדדנו. למעשה אתם רואים, איזה לבורט, שם נולדתי ושם היינו עד 44. כתוב גם בכל מקום, עד מרץ 44 היינו שם. משם עברנו לבנסקה שבניצה. משם עברנו לברזנו. ואחרי זה עברנו לבוקובצה, זה יער, כן? וביער הזה השתחררנו, ועברנו לגור, לקושיצה, זה פה, זהו, קושיצה. זה מפה. זה כבר... אני מציע שנדלג על זה. מה? אני מציע שנדלג על זה. נדלג. רק במשפט אחד, עשינו סיור משפחתי של כל המשפחה, אוטובוס 22 איש, וכולי, וקרנו פה בבנסקה שבניצה, זה הבית כנסת שהיה, שממנו ברחנו ביום כיפור, מהבית כנסת הזה. וזה הילדים של... זה התחנת רכבת שבה נצרה הרכבת, כי משני הזדדים היו כבר גרמנים, שם העיר זה ברוסנו. זה היער, כנראה היער. כמובן אלה זה הכל פוטומונטאז', לא צילמנו, לא הייתה לנו מצלמה, ולכן זה הכל תמונות שנלקחו בזמן הביקורים שלנו, כי אנחנו עשינו שלושה ביקורים. עכשיו, יש כאן הדגמה בעצם של הבונקר. זה הדמיה, ככה זה היה נראה מבחוץ בעצם, כניסה לבונקר, באיזשהו אזור לארובת השן. ככה זה נראית הדמיה. כן. הבונקר הוא בעצם בצלע של הר, והוא חפור בעצם בתוך הצלע של הר. שומעים משהו? כן, כן. בסדר. ונמשיך. כן. תוכו הדמיה, הנה. זה בונקר, כמו שאמרתי, שבחלק הקדמי, זה קדמי זה למעלה. שם היה האש, ושם היה סלון, ופה ישנו, כן, זה היה בשלישון.
כשאמרתי שהיה הסכם עם מפקד הפרטיזנים, זה ההסכם, יש פה למעשה שני מסמכים, אחד זה בסלובקית, זו קבלה על התרומה שכל השלושה בונקרים נתנו, וברוסית זו הוראה לכל הכוחות הפרטיזניים להיות איתנו בשלום ולשמור עלינו, כביכול. זה מה שאמרתי שבאוקראינה, בדונייבצה, שבנו מעל המכרה, והיה איזו הזכרה שהיהודים עשו שם, וזו תמונה מההזכרה שהייתה. כן. אוקיי, עכשיו אבא, בוא נוריד את המצגת, בבקשה, ו-stop sharing. אוקיי. וכמה מילים על אחרי המלחמה והחזרה בעצם בסלובקיה. הנצחת הזיכרון. כמה מילים על קושי. טוב, אני אעשה זה באמת קצר, שזה כבר, זהו. אנחנו, כמו שאמרתי, כשירדנו מהיער, הדודה וזהו, הלכו לחפש מיד את הניצולים, אנחנו, יחד עם הסבא, שזה לא כל כך פשוט, היינו בכפר איזה כמה ימים, כמה שבועות, באנו לשם בשבת הגדול, פסח היה, אם אינני טועה, בסוף השבוע, למזלנו, לא היה בעיה שם, היה הרבה תפוחי אדמה, אז אכלנו תפוחי אדמה, עשינו מזה כל מה שאפשר, ואני חושב שגם עשו מצות כאלה שעצמנו, ומכל מקום היה שם עוד דבר גדול מאוד, בכפר הזה היו מחסנים, מחסני חירום של צבא צ'כוסלובקיה עוד, שבו היו כל מיני תחתונים, גופיות וכו', וזה למעשה הציל אותנו, כי הגויים כמובן שדדו את כל המחסנים האלה, יכולנו לקנות את זה מהגויים, וככה למעשה פעמיים ביום עשינו אמבטיה במרכאות, כמה שאפשר לעשות אמבטיה בלי אמבטיה, כדי איכשהו להיפטר מהחיים, מהזוחלים שהיו עלינו, וזהו. כי כמות כזו של קינים, כמו שהיה שם, זה רואים לעתים רחוקות, רחוקות מאוד. לקח לנו די הרבה זמן עד שהתפטרנו מזה, אבל שגמרנו משם, בינתיים אבא הלך לראות מה עולה, מה עושות, הוא נסע לרכוש את זה, ונסע למזל לבורצה, הוא החליט שהוא לא חוזר לעיירה שלנו, שהיא מואב יהודי ולא נשאר שום דבר, ושאנחנו נתיישב בעיר יותר גדולה, ששמה קושיצה. חזרנו לקושיצה, ולמעשה אבא התחיל לעבוד, אני ואחי התחלנו ללכת לבתי ספר, וגם ללמוד מה שנקרא קצת יידישקייט, והתחילנו גם פעילות בתנועת נוער, אנחנו הלכנו לבני עקיבא, ולעד לעד, למעשה לא דיברו על מה שקרה, אבל לעד לעד התחילו לחזור מדי מעט מניצולים. לאנשי קושיצה והונגריה, יחסית ליהודי סלובקיה, ניצלו הרבה יותר, כי אלה היו מ-42, והיה קשה מאוד לנצל, ניצלו ממש בודדים, בעוד שהונגרים נשלחו רובם, בין מאי לאוקטובר 44, והזמן היה הרבה יותר קצר, ולכן ניצלו, ואלה הגיעו לקושיצה, והתחילו להתארגן חיים יהודיים, וגם הייתי אומר תנועה ציונית, ולמעשה לנו במשפחה היה ברור שאנחנו, on the end of the day, נצטרכים להגיע לישראל, אבל כמו שיהודים אומרים, בואו נראה קצת משהו למען, בינתיים לבנות איזה מבחינה כלכלית, ואז ב-48 באה התהפכות שהמפלגה הקומוניסטית תפסה את השלטון, אז היה ברור שאבא שלי בתור קפיטליסט חייב מה שיותר מהר לעזוב, כל מיני בעיות, הוא חלה באמצע ולכן אי אפשר היה לטפל בכל הדברים, אני אשר לטפל, אבל בסופו של דבר, למעשה בינואר 49, דהיינו לפני העלייה הגדולה מצ'כוסלובקיה, שהיא הייתה בערך בקיץ, במאי, יוני, יולי בעיקר, אנחנו עזבנו את צ'כוסלובקיה, והואיל ואמא הייתה חולה, אז עזבנו קודם כל לפריז, שמה קצת לנוח מהמתח, שהיה מתח גדול מאוד, כי פחדנו מאוד מאוד שיצאו את אבא,
ואחרי חודשיים עלינו ארצה, התיישבנו בפתח תקווה, שם היה בני משפחה שקיבלו אותנו יפה, קנינו דירה, וככה התחלנו להתיישב, ולמעשה קיבלנו את המפתח לדירה סמוך לחגים ב-1949, אבל לצערנו, בשבת בראשית, דיינו מיד אחרי החגים, אמא קיבלה את כאב ולא שרדה, באותה שבת שבלילה היא קיבלה את כאב, היא הלכה לעולמה, ככה שיש לנו נציגות בסגולה כבר מאז 1949. אני הלכתי ללמוד, הייתי בצבא, וזהו, ושם מצאתי, בלימודים מצאתי את חלק הטוב של החיים שלי, את רעייתי, להיום, ואז הייתה רעייתי לעתיד, וזהו, אנחנו ברוך השם 70 שנה יחד מבלים ומרגזים אחד את השני. אבל עכשיו אתה נשמח אם נלך הרבה מאוד שנים קדימה, ותדבר על החזרה בעצם לסלובקיה ולמשלחת. אני לא... לא עייף. סליחה. אני רוצה להגיד שעוד בזמן הקומוניסטים, אחי וגיסתי נסעו לסלובקיה. קיבלו רשות להיות בקרלו וברי, ואחי נסע למזילה בעצם, ולא מצא את בית הקברות. הוא חזר, הוא אומר, פנחס, לא יעזור לך שום דבר. כשאפשר יהיה, אתה מוכר לנסוע יחד שניסע, ואתה ודאי זוכר הרבה יותר. הוא היה ילד קטן, הוא בארבע וחצי שנים יותר קטן ממני, אז ברור, גם אני לא כל כך זוכר, אבל הוא ודאי פחות. ואז באמת, ברגע שאפשר היה, אז למעשה קודם כל היה איזה טיול קצר מאוד, שרק לאה ואני וביתנו רחל והבן קטנצ'יק ספי, שאז היה בעצם צעיר, נסענו לווינה, משם אוטו לקח אותנו לברטיסלבה, ועשינו סיור בברטיסלבה, בסלובקיה, והגענו למזילה בורצה, והיינו בטטרי, ואמרנו, בסדר, אבל זה לא כל המשפחה. ואז הגענו שצריך לארגן באמת טיול שורשים, נקרא לזה, ובעזרתו של בן אחי דוד, והבן שלו אורי, יחד שלושתנו הגענו נסיעה טובה מאוד, גם החותנת של דוד, האמא של סוניה, עזרה לנו כל מיני דברים, כי מכירה את סלובקיה, ובאמת שכרנו אוטובוס ועשינו טיול שורשים עם הסברים שכל אחד סיפר מה שהוא זוכר, והיינו 22 איש, כולל אותה בת דודה, ילדה שהוברחה מקושיצה שגרה איתה בוושינגטון, ושלצערנו נפטרה לפני כשלוש שנים פה בארץ. וביקרנו בכל המקומות שאני הזכרתי היום, ביקרנו שם. החל מברטיסלבה, כמובן במזילה בורצה, היינו בישליסקה בכפר הזה הפולני, וזה מן הכלל, שפתאום באנו שם וראינו את הבית שעומד בדיוק כמו שאני זכרתי אותו, בעוד שהבית שלנו במזילה בורצה לא זוכר. אבל עכשיו, לקראת הנסיעה הזו, וזה חלק מהסיפור, חתני, צבי, סיימון, אמר, הוא קורא לי סבא. סבא, אם אתה רוצה שיהיה באמת תועלת לטיול הזה, צריך להיות מדריך. זאת אומרת, איך נמצא מדריך? הוא אומר, אני אמצא לך. תגיד לי, איך, מה הייתי עם מזילה בורצה? אמרתי לו, הוא שלח, התחיל לבדוק באינטרנט, הוא מצא שם יאן לוינקה. שם האתר שלו הוא הקטסטרופה של יהדות סלובקיה, יהדות מזילה בורצה. אמרתי, ריבונו שלה, מי זה, מה זה? אני שלחתי לו מייל, יאן, אני זה וזה. מה, מי זה? הוא תוך כמה דקות ענה, הוא אומר, אני יודע בדיוק מי אתה, ואני כרגע לא יכול לכתוב הרבה, בין שאני בשדה התעופה בקנדי, כי ביקרתי פה, ביקרתי כל מיני ידידים שלך, דיברנו עליך, ואני לומד היסטוריה, ואני מתעניין במה שקרה במזילה בורצה. אמרתי לו, כבר התחלתי להתכתב, שאנחנו לומדים לבוא, זה אומר, אני מאוד לשותכם, הוא באמת, הוא בא במיוחד למזילה בורצה, היה איתנו, והבחור הזה מתברר,
שהוא למד היסטוריה והתחיל לעבוד בארכיון הממשלתי, ואז הוא הוציא ארגז שכותוב עליו מזל הבורצה, והתחיל לראות שם שמות של דיירים עם כתובות, שאת הכתובות הוא הכיר, את השמות הוא מעולם לא שמע. אז הוא בא הביתה ביום שישי לאמא שלו, כי הוא למד בפרשר באוניברסיטה, והוא אומר, אמא, מה זה? זאת אומרת, שמע, גם אני לא יודעת כל כך מה זה, אבל אבא שלי ודאי ידע. ואז הם נסעו לאבא שלו לכפר, ואבא אז סיפר לו כל הסיפור על היהדות. זאת אומרת, בואו של עולם, ראיתי לפי המסמכים, היהודים האלה בנו את הכלכלה, בנו את הכל, את החיים, ואין זכר, אי אפשר, מוכרחים לעשות משהו. והבחור הזה מתמסר לנושא של באמת זיכרון ליהודי מזל הבורצה. ואז עשינו סיור עם כל המשפחה, וסיור מאוד מאוד מעניין, וזהו, אבל בסיור גם ביקרנו את ראש העיר, ובאנו בטענות שאין זכר, אומר, לא, אני אעשה שלט בחוץ, זהו. הוא היה ראש עיר שיקור, הוא בא, זהו, לישבה איתו, ומתברר שהוא השתקר, והיה שיקור לגמרי. בכל מקום, מה שקרה שנה אחרי זה, היו בחירות, הוא לא נבחר, נבחר אחר, בחור נורא נחמד, ין, היה לו איתו מין כימיה, והוא אמר, אני, העירייה תעשה את המצבת זיכרון. ואז באמת ין, אני הייתי גם קצת לעזרה, והתחלנו לתכנן את זה, והתחלנו לתכנן משהו, מפגש. אז הוא אמרתי לו, תשמע, המפגש הזה טוב שיהיה ביום שלישי, כי אני אמצע שבוע, שבת יוכלו לחזור. הוא אומר, לא, פנחס, אני רוצה שזה יהיה ביום חמישי, כדי שבשבת כולם יישארו. אמרתי, השתגעת? איך יישארו בשבת? זהו, חלק אוכלים כשר? הוא אומר, אל דאגה, אני דאגתי שיהיה אוכל כשר. למה? כי בפיישצ'ני, מי שמכיר סלובקיה, זו עיר קייט עם ספא גדול, שם היה באותו זמן חבת עם מטבח כשר, אז אני דאגתי שיביא. אמרתי, תראה, אתה רוצה שיהיה מניין? מניין צריך סבב תורה? הוא אומר, מה יש? דאגתי. הרב מקושיצה יבוא גם כן להיות איתנו בשבת, הוא יביא איתו את הספר תורה. וכך היה מפגש, היה טקס, הטקס כלל גם הענקת אזרחות כבוד לחמישה אנשים יוצאי עיירה, אחד מזו שניצלה עם הפחם בשוויצריה, השני היה איתני, השלישי היה הנכד של השוחט, ועוד שני אנשים. אחד מאולי הוא היום זקן החיים שעדיין חי, הוא היום בן 98, פעם קראו לו ינקל יוזפוביץ', היום קראו לו ג'ק ג'וזף, אבל זה אותו אחד. וככה זה היה טקס מאוד מעניין, אני קיבלתי את רשות לדבר בשם כל הניצולים וזהו, הטקס היה כשאני ישבתי מול המיקרופון, אז מול ראיתי את הבית, המקום ששם פעם עמד הבית שלנו, ואני מוכן להגיד שזה לא היה קל, לגמרי לא קל. הילדים שלי ארגנו גם מקלה, והיה טקס מאוד מעניין. זה היה. ואז דיברו על זה שאמרתי, צריך משהו, איזה זיכרון. אז ין אמר שהוא כותב ספר, והוא כתב ספר, הוא הוציא את הספר בסלובקית, ואמרתי לו, תשמע, זה הרבה לא עוזר, כי רוב הצאצאים מהדורות הבאים לא מדברים סלובקית. אז למעשה, אנחנו עזרנו לתרגום, אחי ואני, והספר יצא בסלובקית, הייתה השקה לפני כמה שנים, כמה שנים זה כבר 7-8 שנים, ושוב היינו שם ובאו עוד כמה מיוצאי עיירה, ולמעשה היום יש ספר שכתוב על ידי היסטוריון, כי הוא היסטוריון עם כל הסמכתאות והרפרנס כמו שצריך. ויש ספר, אתה רוצה לראות רק את הספר? אנחנו תכף נראה את התמונות, ומילה, כי הרוב יהיה בתמונות, רק על המסע שהיה לפני שנה וחצי, הנסיעה לפולין. אני לא יודע למה, סליחה שאני ככה מתחיל לאט, אני ממש לא יודע למה, אבל אני לא רציתי לנסוע למחנות ההשמדה. אם כי היינו באחד מהם,
ב-1956 נסענו מירח דבש, לאה ואני נסענו, זה סיפור שלם שחבל על הזמן עכשיו, עברנו דרך המחנה שהיה הרג לגמרי, עם עוד מישהו שהוא היה שם במחנה, ו... אבל לפני כשנתיים, שנתיים ומשהו, ספי חזר מנסיעה לפולניה, הוא היה כמה פעמים בפולניה, עם ילדים, בתור רופא וכו', אבל זה היה, היא אומר, אבא, זה היה משהו מיוחד במינו. היה לנו מדריך שבאמת יודע, יודע, ואני רוצה לגייס אותך. אמרתי, מה? אני יושב. הוא אומר, אני רוצה שתבוא איתנו, ואתה תספר את הסיפור שלך גם כן. הוא אומר, תשמע, אין לי כוח לשבוע שלהם. הם עזבו במוצאי שבת, חזרו ביום שישי. הוא אומר, לא, אנחנו ניסע אחרת, אני אסע איתך, אנחנו ניסע ביום שני בלילה, ונחזור ביום רביעי בערב. וכך היה, באנו, ואני מוכרח להגיד שמאוד, מאוד, מאוד התרגשתי. ולמעשה באנו ישר ללובלין, ושם הייתה קבוצה, למוחרת נסענו לקרקאו, בדרך עזבנו בכל מיני מקומות, עצרנו כולל במחנה השמדה, שכנראה חלק מהיהודים שלנו, מהתושבים שלנו, נו. בלז'ץ. מה? בלז'ץ. כן, בלז'ץ. זה היה מאוד מרגש, הבלז'ץ הזה. ולמעשה הגענו לקרקאו, בבוקר הגענו לאושוויץ. ספי ארגן לי אוטו, שמישהו בא עם אוטו קטן, והייתי כל היום במכונית שנהגת, שכל הקבוצה הלכה ברגל, והלכנו. אני באוטובוס, בנסיעות, היה לנו הרבה נסיעות ביומיים האלה, נסענו, הספקתי לספק קצת מהסיפורים של המשפחה ושל היהדות מזלה באוצן, ובבירקנאו ראינו בדיוק את המקום שהיה המחנה קנדה, כמו שסיפרתי קודם, ואיפה שהיה מספר 4, קרמטוריום מספר 4, והאמת היא שמאוד התרגשתי, כי היו 20 וכמה חבר'ה שכל אחד רציני יותר מהשני, ולקחו את המסע הזה מאוד ברצינות, והמדריך היה מעל ומעבר למצופה, ולכן לא רק שלא הצטערתי שנסעתי, אלא ממש חושב שזה היה דבר גדול שאני לוקח איתי. עכשיו אנחנו לקראת סיום, אנחנו רק... מה? אני אומר, אנחנו לקראת סיום, אנחנו נראה רק כמה תמונות, אם תוכל רק לשתף את ה... מה זה? מצוין. לא. טוב, לא... שנייה, אוקיי, לאחר המלחמה, אנחנו נעשה. אוקיי, זה פשוט משמאל, זה הגימנסיה שאחי ואני הלכנו בה, וכשעשינו את אחת השורשים, אז הסתלמנו שם. מימין זה אבא ואמא בשנים בין המלחמה, אחרי סיום המלחמה לעלייה ארצה. למטה זה בני עקיבא, אני בתור מדריך, עשינו, היה לנו מושבת קיץ, לא רחוק מקרלו בברי, ובאנו לביקור בקרלו בברי, מה שנקרא בגרמנית קרלסבאד, זה בצפונית מפראג. זה המשפחה, הכי באמצע, זה הדוד הזה שיוסיביר, זה בן דוד, קטן, משמאלי, משמאל במכונית יושב, אחי הקטן, זה אתה, אני, וזה אני, וכמובן שם ההורים. זה, גם ניסינו לחיות חיים נורמליים, ונסענו לטאטרי לעשות סקי. זה כבר עלייה ארצה, ומשמאל זה אבא ואמא באונייה, ולצערי הרב, זו התמונה האחרונה שיש לי מאמא, כי מאז שהגענו ארצה, לא הצטלמנו, ולכן התמונה הזו כל כך חשובה לי. וזה אחי ואני על האונייה. האונייה הייתה אוניית קדמה, שהפלגנו ממנה ממרסיי לחיפה. והגענו הנה כמה ימים לפני חג שבועות. אבא לא רצה לשים, אני התעקשתי, אז זה כן, תמונות של אבא לא, כקצין, כאן, כאן המחלקה שהוא... זה המחלקה שלי בגבעתי, שהייתי מהם. תמונות, זה הסמלים, הרצפ למעלה, לא משנה.
זה ברור. זה תמונה שברורה. טוב, מה זה? זה סתם ראש העיר שכל המשפחה הייתה, אז הוא עשה לנו קבלת פנים. ראש העיר הראשון. הראשון, השיקור. ואני מוכר להגיד לכם שאני לא אוהב להשוויץ, אני חושב. אבל אי פעם בחיים שלי השוויצתי, זה היה באותה פגישה. אני הסברתי לו כל אחד ואחד מי זה וכמה זה איש חשוב. זה פרופסור באוניברסיטה, זה מנהל מחלקה בבית חולים, זה. וכל פעם, כל מה שאמרתי, ראיתי שאני חותך בבשר חי, וכל כך נהניתי שלא ידעתי, לא, זה ממש, ממש. זה אגב דבר עצוב נורא, שלא נכנסתי אליו, זה קרמטוריום קטן שעל כביש, לא רחוק מהיער שלנו, ולא רחוק מהרכבת, פסי הרכבת שראינו, ברוסנו, הקימו קרמטוריום בשביל לשרוף יהודים שנתפסו ביערות ופרטיזנים. אך ורק לצורך זה, והממשלה הסלובקית השאירה, החליטה לשיר את זה, אבל אז יש מוזיאון קטן, ממש גובל עם זה, ושם היינו במוזיאון הזה, גם כן היינו ורשמנו, שזו הנקמה. זה משמאלי, זה יאן הלווינקה, ההיסטוריון, בצד ימין זה הספר בסלובקית, וזה אותו ילד עם המשמו, וזה התרגום האנגלי, שלמעשה מוקדש, התרגום האנגלי מוקדש, בפנים כתוב, להורים שלי, לאמא ואבא שלי. זה המצבה שהוקמה, מצבה יפה מאוד, והיא קיימת עד היום. האמת היא שלא האמנו שהיא תחזיק מעמד, שלא יבצעו מספיק גויים שידאגו להרוס אותה. זה תמונת על יד המצבה, ומצד ימין כתוב הכתובת, כתובת יפה מאוד. אתה רוצה לקרוא? תושבי העיר מצ'ל הבורצן מקימים יד זיכרון זה לזכרם של תושבי היהודים שנרצחו. בתחילת שנת 1942 חגו בעיר מצ'ל הבורצן ובמחוז כ-1,500 תושבים יהודים. בעיר עצמה היו התושבים היהודים באותה עת כשליש מהאוכלוסייה. בחודש מרץ ועד חודש יוני 1942 גירשה הממשלה הסלובקית יותר מ-1,200 אזרחי היהודים מהמחוז למחנות הריכוז וההשמדה הנאצים שבתחום פולין של היום. רוב המגורשים נרצחו בגטו קונסקבולה ובמחנות מיידנק ואושוויץ בירקנאו. רבים מאלה שהצליחו להינצל מהגירוש נרצחו בהמשך המלחמה. תמוז תשסח, יולי 2008. טוב. זה אגב הטקס שקיבלנו אזרחות כבוד. זה היה ינקלה, הג'ק זה מצד שמאל, והמיריאם זה מימיני. אוקיי, זה כבר מנסים לחזור לחיים. לא, זה חלק מהביקור, זה חלק מהביקור בבירקנאו. זה... למעשה, מצד שמאל זה הביקור בבלז'יץ, שכמו שאמרתי, זה עושה רושם נוראי ו... כאן אתה אומר... לא תמיד אני שולל את עצמי פה במקום הזה, זה זכר, שם היה פעם הקרמטוריום במקום הזה, שם אמרתי קדיש, ולא רק אני מרגיתי, אנחנו כולם. זה למעשה, הכל הטיול, הייתי אומר שהוא באושוויץ, הצד שמאל, זה מקום מאוד מעניין, זה אולם גדול מאוד, הם קוראים לזה הסאונה היום, זה מול, לא רחוק, מהמחנה קנדי, כלומר מול, מעבר לכביש. והיום, כשאנחנו היינו, הייתה שם תערוכה של תמונות שמצאו כמה מזוודות של לא מזמן, ופשוט תלו את כל התמונות, והתמונות האלה הן תמונות של שנות ה-30, שכמעט כל תמונה הזכירה לי תמונה של המשפחה, שאני זוכר שהיו ככה באלבומים של המשפחה. וזה למעשה החדר של התמונות. וזו הייתה התרגשות גדולה מאוד. ופה למעשה אנחנו יושבים מול מחנה קנדי, ואני מספר את הסיפור של התמונות שבנות דוד שלי מצאו. שהוא גם מול... שאלה שתי הבנות דוד, שמפני צידי התמונה. שהוא גם מול קרמטוריום 4, ואולי כן שווה להגיד מילה על אייבוש לויפר, ועל מה שהם שמעו, על המרד
במילה. מה? על אייבוש לויפר. על המרד. על המרד. הזון דה קומנדו פרץ במרד, זה היה ביום, בראשן הרבה, 1944, ולמעשה זה פרץ מול, מול המקום שאנחנו יושבים, ורובם נתפסו, חלק הצליחו לברוח, לא, אף אחד לא ניצול בצורה שברה, לברוח מזה שלא תפסו אותם, והם ניצלו וחזרו לעבודתם בתפקיד, ואלה שנתפסו הוצאו להורג, והבת דודה שלה, בובו, זו שמצד שמאל, היא נפטרה כבר להרבה עוד שנים. פוטיו נפטרה הרבה יותר מאוחר, וזה לא רק בדודה, זה כמו אחות, שמעשה, לא היה יכול לעבור שלושה ימים שלא נדבר אחד עם השני, זיכרונות וכו'. והיא סיפרה שביום שזה היה, תפסו, כשתפסו, בערב הוציאו, לא בערב, כבר בחלק מהיום, יוצאו אותם לשעות, שכולם עמדו, כולם עמדו במסדר, כמו שאומרים, וכדי לראות איך שמוצאים להורג את אלה שנתפסו, ואז פתאום הם שמעו שממש לפני שהם נרצחו, הם שרו את התקווה. והם לא האמינו למה שהם שומעים, וזהו. וזה היה למעשה לא פרוד, זה היה באושוויץ על זה. הם עבדו בבירקנאו, הם גרו גרו. אוקיי. וזה סף אם אני הולכים בשבילים של בירקנאו. טוב. אני מודה לכם, למי שקשבה, ושאר ביקש לחוברת על זה, זה גדי. אני ככה, אנחנו קודם כל, אני שוב שנייה, סליחה שאני, אם תוכל שוב לשתף בבקשה. אנחנו הוצאנו חלק, אבא פרסם ביוגרפיה, אהבת קרס, אבל חלק ממנה היא מתומצתת לספר זיכרון בעצם של כל המסע הזה. אז מי שמעוניין, אז אני שנייה משאיר את זה על גבי המסך ויכול להעתיק, זה האימייל של אבא. מי שישלח לי באימייל הזה, אני אשלח לו את החוברת. החוברת היא אמנם קצת כבדה, כ-140 עמוד, אבל אני אשלח לזה באימייל ויוכל לעיין לקבל יותר פרטים אם יש לו שאלות. טוב, אנחנו, בואו נתק את השיתוף. גם מי שיפנה אליי או לאחים או למשפחה, אנחנו נעביר לכם את החוברת. אבא, תודה רבה, אנחנו נוותר על קצת על שאלות, זה היה ארוך מאוד, כמעט 3 שעות שאבא דיבר ברצף. לא רע ליהודי בן 91, הייתי אומר. נסיים בנימה אופטימית זו. אז תודה רבה רבה. תודה רבה כולם. ושניפגש בשמחות. תודה רבה רבה לכולם. שקיץ טוב. תודה רבה. ובריא. אני משתף את ה... אני משתף את ה... אני משתף את ה... את החוברת. אנחנו נעשה את זה אחר כך. מי שרוצה. חבל על הזמן. אני אשלח את זה, יש שום... כן, בסדר גמור. אז שוב, תודה רבה לכולכם. אנחנו מאוד מודים לכם. תודה על הזמן. הייתם 3 שעות, זה... מדהים. מי שהחזיק מעמד כבר. כן, הרבה, הרבה החזיקו מעמד, מפתיע. אז שוב תודה רבה ולהתראות.
עדיין עובד. אנחנו הולכים, היה מקסים, מאוד מוצלח, תודה רבה לכל המאה. סבא, שלום. היי דמייני, מה נשמע? בסדר, חזק מה אמרת עד הסוף. תודה, פרקס. מי נמצא איתך? סבא. סבא. האם בא לי? לא אמרת אשתי עם מיין. היית, מה זה? סבא, היה מדהים. היה? אתה שומע אותי? היה מדהים. טוב. אבל שמעת את זה כבר, לא חידשת לך שום דבר. זה כל פעם מחדש. כל פעם זה משהו חדש. לא. אגב, סבא, אבא ואמא נחתו, ואת השעה האחרונה הם עוד ראו מהשדה בטלפון. Because you're a wonder man. Wow, you did a most marvelous, marvelous presentation. Three hours. היה כל כך מעניין. Is this story? אתה שומעת אותי? נו, תגיד משהו. כן, תגיד. סטטה, הלו, how are you? Hi. Thank you very much, סטטה. Hello, darling. Wow, your Saba was marvelous, wonderful. Noam, shalom. Welcome back, darling. Thank you. Wow, wow, wow. 3 hours, Pinkas, but it was so interesting. How do you get it all together and remember every detail in my shoes? Saba. Okay. Saba. עשינו פה הקרנה בדירה, ובאו כל מיני חברים. לא הייתה החברה שלך שעשתה את הספר. הייתה, נילי הייתה. מה? הייתה, נילי? נילי הייתה. אני שמח, ממש. ממש שמח. לא רציתי להגיד לה שתזמין לי אותה, כי זה לא יפה. אבל זה שהייתה, אני ממש שמח. היא עושה עבודה טובה. ראיתי שגם דוב אברמסון היה התחבר. פחות ראיתי אותו בהתחלה. כן, מה נשמע שלי? הכל בסדר, מה אתה אומר? בסדר היה? היה בסדר גמור, אבל יופי. פנחס, אבא, תוך 10 שנים זה יהיה ממש מושלם. כל פעם אתה מסתפר. אמא, אני מדבר עליך לנות לו. נועם. זה היה אמא. אוקיי, אמא. קודם כל השם. קודם כל אמא זה שם. כן, זה היה. זה בסדר, אוקיי. אז תודה רבה לכם על ההקשבה. ובגש גם במה, אותו. שאתה נסגור. לילה טוב. ביי, סבא. לילה טוב. תודה רבה. לילה טוב. שלום לילה טוב. זה שתי הנכדות הגדולות שלי. ביי, סבא.